שלום רב, ערב טוב לקהל בישראל, צהריים טובים לקהל בקנדה ובמדינות הים האחרות. שמי דלית רום שילוני ואני פרופסור בחוג למקרא של אוניברסיטת תל אביב. אני נרגשת לפתוח את הכנס מאתיופיה לירוסלם, בנו נושאים מתנות, ואני מקדמת את כולכם בברכה. הכנס הזה הוא חגיגה מאוחרת בחודשיים, ועדיין חגיגה של ממש לציון 30 שנים למבצע שלמה, המבצע שהתרחש ב-24 ו-25 במאי 1991, ובו כזכור עלו בתוך פחות מ-36 שעות למעלה מ-14,000 איש, אישה וילד, אנשי ביתא ישראל. נכון, היו עליות רבות אחרות של יחידים, של קבוצות קטנות. היה מבצע משה ולפניו ואחריו, אבל לא היה כמבצע שלמה. אנחנו חוגגים את 30 השנים למבצע, פרק זמן שמאפשר כבר להתבונן לאחור על התהליך שעברו העולים החדשים בהשתלבותם בחברה הקולטת, על התהליך שעברה החברה הישראלית כולה בקליטתם, תהליך שהיו בו ועדיין ישנם בו אתגרים שלא לומר קשיים של ממש, וישנן בו הרבה מאוד נקודות של אור. ומבלי להתעלם מן הצללים, הכנס היום ומחר מבקש להציג את האור, ולכן אני חוזרת על כותרת הכנס, מאתיופיה לירוסלם, בנו נושאים מתנות, ואנחנו רוצים להציג בפניכם מתנות מתחומים שונים. הכנס הוא כנס אקדמי בינלאומי, פרי יוזמה של הקרן המשפחתית מוריס ורוזלינד גודמן ממונטריאול קנדה, שזימנו אותנו נציגים משתי האוניברסיטאות, האוניברסיטה העברית בירושלים ואוניברסיטת תל אביב, לארגן כנס משותף. זו ההזדמנות להודות למשפחת גודמן, לאנשים, נשים וגברים הרבים שהיו מעורבים ומעורבות בתכנון, בארגון ובהפקת הכנס משתי האוניברסיטאות, ולכל אנשי המקצוע שפעלו למען הצלחתו, היו כולכם ברוכים. הכנס מתנהל במתכונת דו-לשונית, כך שכולנו המשתתפים, והקהל נהיה יחד. הרצאות בעברית מתורגמות בכתוביות לאנגלית, ולהפך, הרצאות באנגלית מאותרות בכתוביות בעברית, ופרקי השאלות והתשובות מחר ילוו בתרגום סימולטני. בכנס זה אנחנו מבקשים לשבור את מחסומי השפה וליצור קהילה מגובשת בעלת עניין משותף. את ערב הפתיחה נפתח בברכות של נציגים בכירים מכל אחת מן האוניברסיטאות. פרופסור מונה חורי-קסברי, סגנית הנשיא לאסטרטגיה ומגוון של האוניברסיטה העברית, דיקנית בית הספר לעבודה סוציאלית ושירותים חברתיים וראש הקתדרה על שם פרנסיס וג'ורג' זל קאץ, תכבד אותנו בדבריה הראשונה, ואחריה יברך פרופסור אייל זיסר, סגן הרקטור של אוניברסיטת תל אביב וראש הקתדרה להיסטוריה בת זמננו של המזרח התיכון על שם יונה ודינה אטינגר. נמשיך ונשמע את ברכתה של נציגת משפחת התורמים, הגברת שונה גודמן, ואת דבריה של הגברת יפה טגניה, בת הקהילה ממונטריאול קנדה, שתדבר על מסעו של אביה, ברוך טגניה ז"ל, מאתיופיה לירוסלם. הרצאת הפתיחה המרכזית של הכנס תינשא על ידי דוקטור שלי אנגדאו, שהדוקטורט שלה הוא מן האוניברסיטה העברית, והיא עתה חברת סגל בבית הספר לעבודה סוציאלית באוניברסיטת חיפה. דוקטור אנגדאו תדבר על היבטים של חוסן בקהילה האתיופית. נפגוש סטודנטים משתי האוניברסיטאות בשיחה גלויה על חוויותיהם מן הכניסה לאקדמיה, בניצוחה של עורכת הדין שלומית בוקיה, ויחד עם דוקטור שולה מולה נכיר אמנים מתחום המוזיקה, הריקוד והתיאטרון, ואף נראה קטעי מופע של כל אחד מהם. יהיו איתנו מנהלות קונסרבטוריון הסדנה בירושלים עם צוות הנגנים הצעירים שלהן, הרקדנית והכוריאוגרפית דגה פדר, ושחקני תיאטרון הולו גייב הפועלים בבית הקונפדרציה בירושלים. תחתום את הערב הראשון דוקטור דיאנה ליפטון, הרוח החיה מאחורי הכנס ותכניו בדברי סיכום. אזכיר גם במילים כלליות את תוכניתנו למחר יום שני, ניפגש בשעה 3:30 שעון ישראל, או בשעה 9:30 שעון החוף המזרחי של אמריקה, לשני מושבים של הרצאות. המושב הראשון מוקדש למסורות הדתיות, לכתבי הקודש ובראשן לאורית, להלכה הייחודית של ביתא ישראל, למרכזים הדתיים של הקהילה באתיופיה, ולדיגיטציה של כתבי יד אתיופיים. במושב השני נתמקד בתרבות וחברה, והמרצים והמרצות ידברו בנושאים הנוגעים להעברת המורשת התרבותית של ביתא ישראל, בתוך המשפחה,
בנרטיב הלאומי, בתוכנית הלימודים בבתי הספר בישראל ועד לתקשורת. אני מזמינה כל אחת ואחד מכם להצטרף אלינו גם מחר. התוכנית המפורטת של שני המושבים נמצאת לרשותכם באתר של הכנס, ושם גם הקישור. אני מאחלת לכולנו המשתתפים בישראל ומעבר לים שעות של עניין והנאה בערב הפתיחה של הכנס, ואני מזמינה כל אחת ואחד מכם לחבור אלינו גם בדיוננו מחר. יהיה מעניין, אני מרשה לעצמי לומר, אפילו חשוב. בנו נושאים מתנות, הנה הכנס נפתח עכשיו, בהצלחה ובהנאה לכולנו. אני שמחה ונרגשת על ההזדמנות לברך בכנס חשוב זה. לכל כנס מדעי ישנה תרומה לידע האקדמי והחברתי בו עוסק. עדיין אני רואה בכנס זה בעל חשיבות מיוחדת, ולא רק בגלל תרומתו האקדמית, אלא מכיוון שהוא מציג בפנינו נקודת מבט אחרת על החברה האתיופית, נקודת מבט שלצערי נעדרת פעמים רבות מהשיח הציבורי והתקשורתי של החברה הישראלית. מכאן שכנס זה מחדד בפנינו את הזמן הרב שלקח לחברה הישראלית, ובטח לאקדמיה הישראלית שאני מייצגת, במעמד זה לראות בקהילת יוצאי אתיופיה מתנה. העלייה של יוצאי אתיופיה לא זוכה למספיק מחקר מדעי, נקודת החוזק והתקומה, המתנות עליהן נשמע בכנס זה, אשר משקפות את המסורת, התרבות והתרומה לחברה הישראלית, כל כך חסרות במחקר ובדיון הציבורי. בו בזמן אני רוצה להזהיר אותנו מנקודת מבט שהיא רק תרבותית, ערכים, נורמות, כסים, חגים וכן הלאה. כפי שאנחנו רואים פעמים רבות בדיונים שונים וגם באקדמיה כשבאים להתייחס לקהילה האתיופית. וזאת מכיוון שזו עשויה להיות נקודת מבט המחזקת ומבליטה את הפערים, את האפליה ואת הדברים הנוספים, והיא עלולה להפוך את הגזענות בחברה ובמוסדות שלה להיות שקופה. מכאן אנחנו רוצים לראות נקודת מבט שהיא גם תרבותית וגם פוליטית, שמבקשת לשים את יחסי הכוח בין קבוצת הרוב לקבוצות המיעוט בלב הדיון. משם יבוא השינוי, התמודדות בין היתר על ידי חינוך נגד גזענות ושינוי מדיניות. כמו כן, חשוב מאוד שלצד הקשיים הגדולים והפערים שאנו רוצים להנחיח, יש לתת גם מקום לכוחות ולחוסן, כפי שנשמע בכנס זה, במיוחד מהרצאתה של דוקטור שלי אינגדאו. זאת מכיוון שהמטרה שלנו בשיח זה אינה רק לספר סיפור של מצוקה, למרות שהוא קיים, אלא גם סיפורים גדולים של הצלחות. למידה מחקרית ופרסומים אקדמיים אודות החברה האתיופית בעלי תרומה משמעותית להרחבת הידע בתחומים אלו. עדיין אני רואה שתרומתם אינה רק לחברה האתיופית, אלא לכלל הקהילה האקדמית, מאחר שהם נותנים לנו, חברי הסגל במוסדות האקדמיים, לחשוף את הסטודנטים שלנו לחומרים שלרוב אינם נחשפים אליהם. מאחר שרבים מחומרי הקריאה שהסטודנטים שלנו נחשפים אליהם, ואנחנו החוקרים, לרוב נוגעים לחברה ולתרבות המערבית. לשמחתי באוניברסיטה העברית, הגיוון וההכלה, הם עומדים בראש סדר היום בשנים האחרונות. בין היתר צעד משמעותי מבורך הינו המינוי של סגנית נשיא לאסטרטגיה ומגוון, תפקיד בו נגיעה לכהן בשנים הקרובות, כשלנגד עיניי המטרה המשמעותית של מתן ייצוג הולם לאוכלוסיות יוצא ויוצאות אתיופיה, כאחת המטרות החשובות בעבודתי. כאמור זה צעד ראשון ומשמעותי, אך לא מספיק. כמובן מינוים לתפקידים מקבילים באוניברסיטת תל אביב ובן גוריון של עמיתות יקרות שלי, הוא משמח ומרגש גם כן, ומקווה ששאר האוניברסיטאות יאמצו החלטה זו. אנו באוניברסיטה העברית כיום פועלים ופועלות רבות להנגשת ההשכלה הגבוהה לרבים ורבות מבני בנות הקהילה האתיופית, שלא מיוצגים מיוצגות באקדמיה, אך עדיין לפנינו דרך ארוכה להשגת מטרה זו. הצלחתם של סטודנטים וסטודנטיות אלו תאפשר להם להמשיך בלימודים מתקדמים ולסייע בפיתוח הידע במספר מישורים, הן על ידי מחקר מעמיק באופן כללי, והן על ידי מחקרים בנושאים ספציפיים הקשורים לקהילת יוצאי אתיופיה. כמו כן, אני מוצאת חשיבות רבה בהשתלבותם של יוצאי ויוצאות העדה האתיופית כחוקרים וחוקרות באקדמיה הישראלית. לצערי כאמור, אוכלוסייה זו נמצאת כרגע בתת ייצוג במיליה האקדמיה הישראלי. מעבר להנגשת ההשכלה הגבוהה לקבוצות לא מיוצגות,
אני תופסת תפקידי ואת זה של חבריי באקדמיה כהזדמנות שתאפשר שינוי פניה של החברה הישראלית. האקדמיה היא לרוב המקום הראשון שמתקיים בו מפגש בין קבוצות שונות מהחברה הישראלית. אך לצערנו, כפי שאנו למדים מהמחקר בתחום, הימצאותם של סטודנטים וסטודנטיות בקבוצות שונות באותו מרחב, אין משמעותה בהכרח היכרות מעמיקה ביניהם. מכאן אני רואה שלנו, בעלי ובעלות תפקידים מרכזיים בתחום המגוון והשוויון באקדמיה, ושל כל הקהילה האקדמית, לפעול בצורה יותר אקטיבית, להפגיש בין סטודנטים וסטודנטיות מקבוצות שונות, על מנת לייצר היכרות עמוקה יותר והזדמנות לאינטראקציות משמעותיות. נוסף למפגשים מסוג זה, יש מקום לפעול למען הנכחת תרבותם ושפתם של הסטודנטים והסטודנטיות מקבוצות השונות במרחב הציבורי. למשל, עלינו להמשיך ולקדם כנסים מסוג זה, שיעמיקו את ההיכרות וההבנה של הקבוצות השונות. אני רוצה להודות לכם שנית על ההזדמנות לברך בכנס חשוב זה. אני מאחלת לכולם ולכולן שיהיה כנס מוצלח ובטוחה שיהיה קורא ומלמד, ובעיקר שיהיה מועיל לקידום היבטים חשובים כל כך לכולנו בחברה הישראלית. תודה רבה. שלום, שמי אייל זיסר, אני סגן הרקטור של אוניברסיטת תל אביב, ושימשתי כאן כדקן הפקולטה למדעי הרוח, ולכן הנושא, התחום של הקהילה האתיופית, ערכיה, מסורתה, וכמובן תרומתה לחברה הישראלית וקליטתה בישראל קרובים מאוד לליבי. כמו גם אני מבין את הקשר בין החוג למקרא, בין לימודי היהדות, לבין מה שהעדה האתיופית, שחייתה באתיופיה וחיה כיום בישראל, מביאה איתה כנדבך נוסף ליצירת תמונה מלאה של עולם יהודי, יהודים ויהדות מהי. אני מאוד מתרגש להיות כאן איתכם, מאתיופיה לירוסלם, תקווה במשך אלפי שנים, שבסופו של דבר מתממשת לפני 30 שנה, בהתחלה טיפין טיפין, לאחר מכן במבצע גדול שמביא את מרבית היהודים החיים באתיופיה למדינת ישראל. אז יש את התקווה ויש את החלום ויש את המימוש של החלום הזה, אבל הדרך כמובן לא תמה בכך. יש את הקליטה הפיזית ויש את האתגרים של הקליטה הפיזית שכולנו כמדינה, כחברה, מחויבים ללמוד ממה שנעשה טוב ופחות טוב ולהתקדם ולשפר, אבל יש כאן גם את ההיבט הרעיוני והרוחני, ואני חושב שהתוכנית הנהדרת הזאת שמובלת כאן על ידי העמיתים שלי באוניברסיטה ובמקומות אחרים, ושנעזרת, מבוססת, בנויה על בני העדה, תוכנית שכל עניינה הוא לקרב את כתבי הקודש ואת בעצם המסורת הרוחנית האתיופית אל מה שנקרא ארון הספרים הקונבנציונלי, זאת תוכנית לא רק נפלאה ומחממת את הלב, אלא גם תוכנית חשובה בשלב שאחרי הקליטה הפיזית, והיא הקליטה, כמו שאמרתי, הרוחנית, הרעיונית. אני רוצה לברך את כל מי שנוטל חלק בתוכנית הזאת. אני חושב שכולנו נצא נזכרים, וגם נצא עשירים יותר, מכך העולם הזה של יהודים, חיים יהודיים, מסורת, כתבי קודש, היא היום הרבה יותר שלמה, וכך אני חושב צריך להיות, ואני רוצה להביע תקווה שתוכנית כזו ותוכניות נוספות
יסייעו להגביר את השילוב של בני העדה, לא רק בחיים במדינת ישראל באופן כללי, אלא למשל בחיים האקדמיים ובחיי הרוח. אני רואה בזה נדבך חשוב בדרך למטרה שכזו, ואני שמח שאנחנו כאוניברסיטה חלק מן המפעל הזה. אז כל הכבוד על מה שעשיתם, המלאכה עוד מרובה, ושיהיה לכם כנס מוצלח ומענה. תודה רבה. Good evening. I am Shawna Goodman-Sohn. I am so pleased to be here to open this historical conference. This is a moment to say the Shehecheyanu for so many reasons. We are thankful that this moment has arrived when we are able to celebrate the culture and history of Beta Israel. When leadership of the Ethiopian community working within these two world-class universities have brought us together to learn. When we can be thankful that we are part of building a generational transition of precious knowledge. When we know that a decade ago, few dreamed of having this type of event sponsored by two top universities. My family is blessed to be part of this venture. I am here representing our family foundation that is based in Montreal, Canada. I serve as chair of the foundation, and each of my siblings and I support causes that speak to our passions. My older brother, Jonathan, who is a successful businessman in Montreal, is what I call a venture philanthropist. He is always ready to invest in a new path and idea. So Jonathan decided to dedicate his time and resources to supporting the path to high quality education for Ethiopians, specifically at these two universities, which he considers Ivy League. Jonathan and I hold firm to the belief that we, the Jewish people collectively, have the ability to be great problem solvers when we work together. Our late mother, Rosalind, often said that the key to success and breaking barriers for all people is education. And we as a people have a long history of living by that creed. We have learned that part of addressing issues of any people who have had a challenging immigration experience is reinforcing pride in one's history and encouraging opportunities to celebrate significant accomplishments. The story of Ethiopian Jews should be deeply embedded in our present-day Jewish narrative as a positive part of who we are. Your story is my story, and my story is yours. And by sharing that, we learn to appreciate each other and acknowledge difficulties as well as moments to celebrate. In order to encourage more support for opportunities for higher education, we are planning a journey to Ethiopia in 2023. A small group has come together through our foundation to begin planning what has come to be known as walking in their footsteps. The end goal is to create a fund for scholarships for Ethiopians at both universities. Working with knowledgeable Ethiopians who made the journey to Israel themselves in the 80s and 90s, we expect to retrace some of those steps while learning and enjoying together. I am extending this invitation to those who are willing to walk this walk, both physically and emotionally, and with it, support the cause so that together we can ensure that every student who wants to study is able to enter and complete his or her academic journey with success and fully contribute to Israeli society. On behalf of the Morris and Rosalind Goodman Family Foundation, I want to thank the team at both Hebrew University and Tel Aviv University for making this conference a reality. When we asked you to plan this conference together, we knew we were adding an extra layer of work, but we also knew that combining the expertise of two outstanding institutions would only add value. I look forward to learning with you and to continuing on this journey together.
Hello, everyone. Thank you for having me here today. I'd like to take a moment to thank the organizers of this event, especially the Goodman Foundation, for inviting me to speak about my father's legacy. I believe that my family history highlights the central and critical role played by Ethiopian Jewish leaders in realizing the community's long-held dream of returning to Jerusalem. It also demonstrates how sustained investment in education creates successful future outcomes. This joint initiative between Tel Aviv University and Hebrew U will undoubtedly serve as a foundation for future leadership and community advancement. I know that my father's own accomplishments were the direct result of the opportunity and education provided to him and those leaders that came before him. I will be speaking today based on his own accounts taken from his book, Baruch's Odyssey, which will soon be translated and published into Hebrew. My father, Baruch Tegegne, was born in Wazaba village in 1944 in Gondar, Ethiopia. Similar to biblical life, people lived according to the life cycle events of Judaism. They prayed to God, studied the Torah, practiced ritual slaughter, and cared for their families. For thousands of years, the cycle continued. All along, their lives were reinforced by a narrative of Zionism based on constant prayer and lamentation for the return to Jerusalem on the wings of a giant bird. My father was a gifted student, and his grandfather had taught him the entire Bible by heart as a boy. His aptitudes gained him the recognition of Yona Bogale and Tamarat Emanuel, the lead advocates of the Beta Israel community. Both leaders had been trained and educated by Professor Jacques Feitlevich of the Sorbonne. By the time Feitlevich died in 1955, the two Ethiopian leaders were equipped with the skills needed to increase Ethiopian Jewish education, develop its relationship with global Jewry, and elevate the community in its entirety. In 1956, at the age of 12, my father and 14 students were selected to participate in Israel's first educational pilot project for Ethiopian Jews. They would be taken to live in Kfar Batya to be trained in modern agriculture so that they could return to Ethiopia and improve traditional farming practices. They would also be given a modern Jewish education and immersed into the daily life of the newly created state. When these first groups of students came to Israel, they had no status or recognition as legitimate Jews. In addition to being removed from their families, the students were often tormented and ridiculed for their black skin. My father, who had been raised as an observant Jew, stopped wearing his kippah in public because he could not tolerate the constant ridicule. But the sacrifices made by this initial group were not in vain. Many of them became community leaders and actively helped in the struggle for the Aliyah. 8 years after their arrival, students from my father's group were asked if they wanted to return to Ethiopia. My father and many others decided to return, but upon his arrival, Yona Bogale informed him that the Jewish school where he was meant to work had been burned down by Christians and that he would have to seek employment elsewhere. Despite the many challenges, the education my father received in Israel proved beneficial. He found a job for an Israeli company selling agricultural equipment across Ethiopia. When he finally saved enough money to return to his village, he was utterly shocked and appalled by the living conditions of the community. There was alarming poverty and a severe lack of healthcare or basic nutrition for children. He returned to Addis and met with Yona again to discuss the possibility of finding land to resettle his family's village. They managed to secure attractive land on the Sudanese border. The Israeli company he worked with allowed him to use as much equipment as he needed, and slowly, dozens of families began to relocate and begin the arduous work of setting up a farming community. Unfortunately, clashes flared up with the Sudanese, who accused the group of setting up an Israeli military base on the border. Despite their best effort, the farm was destroyed. The community then relocated to a safer tract of land. For a few years, they enjoyed relative peace, until the communist revolution in 1974, where once again, the farm was destroyed in conflict. At that point of despair, my father understood that there was no future for Jews in Ethiopia. As the situation got worse, he decided to escape the country through Sudan and attempt to return to Israel. On my father's journey through Sudan, he experienced similar horrors to that of many of the Ethiopian Jews who made their way in the 80s.
He was kidnapped, beaten, and imprisoned in some of the poorest and most dangerous countries in the world. He spoke basic Arabic from his time in Israel, and ultimately he managed to be smuggled across the Sahara Desert through Chad into Nigeria. In Nigeria, he secured work on a Greek cargo ship that got him out of Africa. Ultimately, my father spent nearly 3 years on an epic global odyssey as an exploited and undocumented refugee, constantly fighting for survival. He finally reached Israel, yet despite having grown up there, upon his arrival, his status for making Aliyah was still unclear. My father's arrival in Israel still posed many challenges. He sustained ridicule and racism on a daily basis, whether at work, by police, or during his military service. By 1977, there were approximately 250 Ethiopian Jews living in Israel, but none had come through the process of Aliyah or were considered permanent immigrants. Despite the decrees by the chief Sephardic and Ashkenazi rabbis in 73 and 75 respectively, the state of Israel did not recognize Ethiopian Jews as having the right of return. Those who lived in Israel at the time were considered lucky, and their families still languished in Ethiopia. During this time, many Ethiopians would get together at the Feitlovich House in Tel Aviv, now part of Tel Aviv University. They would lament about the situation of their families back home. Having grown up in democratic Israel, my father felt empowered to speak up and take action. With the help of his friends Zimna Baharnu and Zecharia Yona, he organized a significant demonstration in Jerusalem with Israelis and Ethiopians alike. When Menachem Begin saw the protest outside his window, he noticed the number of white Israelis who stood with Ethiopians, and this apparently left a lasting impression on him. Or perhaps it was that my father chained himself to the gates of Knesset, took off his clothes, and quoted from Shir HaShirim, "I am black and I am comely, but do not look upon me because I am black." After that first demonstration in 1977, the public became more aware of the situation and more supportive of their demands. They even secured an audience with Begin, who unfortunately told them that Israel could not make any commitments to helping the Ethiopian Jews at that point in time. By 78, my father had also started working with Bill Halpern, Howard Lenhoff, and Graham Berger, the primary American activists and founders of the American Association for Ethiopian Jews. They brought my father to speak at Ben Gurion University, and shortly after he met with Israeli President Katzin. In March of 78, my father and Professor Howard Lenhoff sat in a room at Hebrew University and drafted a plan based on my father's journey of how to rescue Ethiopian Jews through Sudan. They passed the plan on to Prime Minister Begin, who in turn submitted it to General Poran and the Mossad. Shortly after, my father was contacted by Mossad to participate in a mission to Sudan. The goal was to evaluate the situation on the ground and to establish how many Jews had fled to the refugee camps from Ethiopia. But just before the mission, and without explanation, the trip was abruptly canceled. My father was told to report all future communications with the Americans and to halt all demonstrations. Undeterred and in direct contravention of the orders of the Israeli government, my father left Israel and went to meet Bill Halpern in Sudan. In Khartoum, he also met with Ferede Wazaza Aklum. Ferede had been a Jewish school teacher in Ethiopia, but fled to Sudan to seek help for his family as the political situation deteriorated. In 1979, he had written a letter to Graham Berger pleading for help for Jewish refugees that were beginning to cross the border. Being in a Muslim country, the refugees went to great lengths to hide their Jewish identity, genuinely fearing for their lives. My father and Ferede made a plan to bring a group of Jews from the camps in Gedalef to Khartoum and arrange for their transport, food, and shelter. The Americans gave them a budget of $10,000 to provide for 97 people. The goal was to smuggle out a few small groups of Jews through Sudan on their own to show that if they could do it, so could the Israeli government. Once my father and Ferede got the refugees to Khartoum, the Mossad sent in the legendary Danny Limor, who took over the operations, resulting in the first rescue of 32 Ethiopian Jews. From that point on, the rest is history. Ferede continued to work in Sudan with the Mossad in covert operations, saving the lives of thousands. His tremendous efforts and sacrifices were portrayed in the recent film, The Red Sea Diving Resort.
My father continued to work with the Americans and toured the world raising money and awareness for rescue of the Ethiopian Jews. He met with US senators, diplomats, and even recruited Elie Wiesel to support the cause. My father and Ferede remained lifelong friends and died barely a year apart. The small rescue missions that continued to take place between 1979 and 1984 directly led to Operation Moses in 1984 and Operation Solomon in 1981. My father continued to work for the benefit of the community until his death in 2010. Near the end of his life, I remember his dismay at the state of the community and their integration in Israel. Yet, here I am today, barely 10 years later, and I'm able to witness the ways in which a new generation of Ethiopian Israelis have come to claim their place in society. In the last 10 years, my father's story and that of many other community leaders has become more widely known and has inspired young people to understand that their place in Israel was fought for and won by their own heroes. Their stories have inspired art and culture and a resurgence in Ethiopian pride. Their contributions have also been recognized by the state of Israel. These changes are also what inspired me and my husband to create the Baruch Tegegne Scholarship Fund at Tel Aviv University. I did it so that Ethiopian students could see the name of an Ethiopian hero at a major university and be inspired to work hard, give back, and carry their amazing story into the future. Thank you very much for having me here today. I hope you all enjoy the incredible panelists and fantastic content that you will be presented with over the next 2 days. Thank you. שלום, שמי שלי אנגדאו, אני דוקטור לעבודה סוציאלית, אני עובדת באוניברסיטת חיפה, מרצה, חברת סגל בכיר. אני זוכרת את עצמי מגיל 5. הזיכרון הראשון שלי זה באתיופיה, אני זוכרת נחל זורם, צמחייה אבותה, הכל מאוד פורח, הכל מאוד יפה. הייתי הולכת עם אמא שלי בשדות, עם דודותיי וסבתא שלי, סבתא רבא שלי. אני זוכרת אווירה מאוד מאוד פסטורלית, אני יודעת שזה נשמע כמו גן עדן, אבל זה באמת מה שזה. ואיפשהו בגיל 5 החלטנו לעלות לארץ, ההורים שלי החליטו לעלות לארץ, ועלינו במסע רגלי דרך סודן, וכשבגרתי וגדלתי פה בארץ והתחנכתי פה, באיזשהו שלב גיליתי שהמסר המרכזי שיש על יהודי אתיופיה הוא מסר די שלילי, השיח הוא שיח של סיכון ולא חוסן, והחלטתי לחקור את החלק של החוסן בקהילה האתיופית. ראיינתי 20 מרואיינים, גם שעלו במסע שלי מאתיופיה לישראל בשנות ה-80, חלק מהם נשים וחלק מהם גברים, וכששאלתי אותם, ספרו לי את סיפור החיים שלכם מאז ההחלטה לעלות לארץ, המסר המרכזי גם של הסיפורים שלהם, 20 סיפורים, למרות שכל התיאוריה וכל מה שמדברים עליו בתקשורת הוא מסר שלילי, המסר המרכזי הוא היה סיפור של חוסן וגבורה. וזה משהו שמאוד רציתי לפאר ולהדיר, ורוב השנים של המחקר שלי בעצם התמקדו בחוסן של הקהילה האתיופית. והספר, באמת, הספר הראשון שיצא בתחום הזה זה חוסן בהגירה, הספר שכתבתי ב-2019, הוא יצא בהוצאת רסלינג, והוא מתאר את הסיפור של יהודי אתיופיה מחדש בהיבטים של חוסן. ההיבט הראשון דיבר על המסע. המסע הוא חלק מהזהות של עולי אתיופיה, בעיקר הצעירים, והמסר המרכזי שלהם היה בעצם זה שעשינו את המסע הזה, חישל אותנו ורצינו להיקלט בארץ, רצינו לעשות הכל, התגייסנו לצבא, רצינו להיות ישראלים, אפילו זרקנו ברמה מאוד מוגזמת, זרקנו את התרבות שלנו. זדחנו את התרבות האתיופית והפכנו לישראלים. המסר המרכזי השני היה שהדרך שלהם להתמודד עם גזענות זה גם סוג של חוסן, מכיוון שמעלייה לארץ עד עכשיו, אנחנו מסתכלים על הפרספקטיבה של העלייה, אנחנו רואים 40 שנות מחאה. יהודי אתיופיה פה בישראל מוכרים על הזכות שלהם להתקיים במרחב הזה שלנו. המקום הזה שייך לכולנו, כולנו יהודים, אבל היה מאוד קשה לקבל יהודים שהם גם שחורים. במהות שלהם הם לא הרגישו שחורים באתיופיה, אבל פה בארץ הגדירו אותם כשחורים, והיה מאוד קשה לקבל את העובדה שיש יהודים שחורים, ולכן המאבק שלהם גם על הזהות היהודית, גם על הישראליות שלהם, וגם על המרחב, אפילו מחייה,
שלא נותנים להם לחיות במקום שלהם, הוביל אותם לפתח דרכים איך להתמודד עם הגזענות הזאת ואיך להצליח. כלומר, הם היו צריכים גם להסתגל לקליטה בארץ, גם לחיות במרחב ביחד עם אנשים שהם לבנים, בשחורים בארץ לבנה, שזה משהו שהוא חדש להם, וגם להצליח בחיים. ההיבט השני היה שהם בעצם מפתחים לעצמם הצלחה בתנאי הישרדות. מה זה הצלחה בתנאי הישרדות? הם בעצם מתחילים מאפס. כשהם עלו לארץ, הם עלו כמעט בלי כלום. אנחנו עלינו בלי שום דבר, עם רגליים יחפות כמעט. וזה להתחיל מאפס בכל התחומים. אז אם זה פרנסה, ואם זה עבודה, ואם זה צבא, בעצם הכל מאוד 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 קשה. איך אמרה לי מרואיינת אחת? הכל זה מלחמה, זה מלחמה על הקיום, מלחמה על הבית, מלחמה על הלימודים. הכל בעצם סוג של הישרדות. יחד עם זאת, לא מוותרים לעצמם ומצליחים. מצליחים להגיע לעמדות מפתח, מצליחים לסיים ללמוד, הולכים לאקדמיה. וזה פן שלא כל כך הדגישו. ותמיד אומרים ככה, האתיופיה הראשון שעשה, ויש פליאה כזאת. אבל באתיופיה יש טייסים, באתיופיה יש מורים, באתיופיה יש פרופסורים, זה לא משהו חדש. פשוט הגענו מכפרים והיינו צריכים להתחיל מאפס, ודי הדבקנו את הפער. ההיבט השני של החוסן זה היכולת של הקהילה להתאים את עצמה לתנאי הסתגלות שהם תרבותיים, ותוך דור וחצי, אפילו חצי דור, אנשים ממש משנים את התפיסה שלהם. אם באתיופיה אנשים היו רחצות להם את הרגליים כשהם מגיעים מהבית אחרי עבודה, אז היום הם כבר שותפים מלאים בתהליך של הבית, הם שותפים מלאים בגידול הילדים, הם רוצים להיות חלק ממש בלתי נפרד, ורואים את עצמם כחלק בלתי נפרד לא רק מהכלכלה, אלא גם מהטיפול בבית, מעבודות הבית, מהמטלות שיש. הם רואים את עצמם חלק כמעט בכל דבר. זה בהיבט של הגברים. גם בהיבט של הנשים. הנשים יצאו לעבוד, משהו שלא היה קיים קודם. נשים יצאו לעבודה, נשים התפרנסו, רכשו השכלה, וגם התקדמו אפילו לפי הנתונים קצת יותר מהגברים. ההיבט הנוסף זה ההיבט הטכנולוגי. אנשים הדביקו בתקופה מאוד מאוד קצרה את הטכנולוגיה. הם באו מאזור שהוא לא טכנולוגי, מאוד כביכול פרימיטיבי, לא אלה שגרו בעיר, אלה שגרו בכפרים, והם הדביקו בתקופה מאוד מאוד קצרה את הפער הזה. ראיה לכך שאפילו המבוגרים משתמשים בקבוצות וואטסאפ בשביל לשמר קשרים. יש קבוצות וואטסאפ, אפילו קבוצות פייסבוק, יש מפגשי וואטסאפ, זה משהו שהם אפילו לקחו את זה צעד אחד קדימה, שזה משהו שאני לא רואה למשל בקבוצות אחרות, בתרבויות נוספות. היבט נוסף שאני יכולה לראות בו חוסן, שאני ממש מתפעלת ממנו כל פעם מחדש והוא נשמר לאורך זמן, זה ערכים שגדלנו עליהם. הערכים שמשתמרים, הערכים של כבוד לזולת, הכנסת אורחים, הערך של החברות, של המשפחה, והדבר הזה מדהים בעיניי. זה לא מתאים לתקופה ואנחנו עדיין משמרים את החלקים האלה במסורת שהם נכסים, זה נכס. הפוקוס השני של המחקר שלי עוסק באנשי מקצוע. עובדים סוציאליים ואנשי חינוך ביחס לקהילה האתיופית. אם עד כה אנחנו ראינו מחקרים שהם על הקהילה ורוצים ללמוד את הקהילה, אנחנו רוצים ללמוד גם מה קולטים, מה העובדים הסוציאליים, מה אנשי חינוך, מה הם תופסים, מה התפיסות שלהם לגבי הקהילה האתיופית. המחקר נעשה באוניברסיטה העברית, כפי שציינתי, ובדקנו איך עובדים סוציאליים ואנשי חינוך תופסים את הסיכון והמוגנות ואת החוסן של ילדים מהקהילה האתיופית. פה אנחנו ראינו מגמה מאוד מאוד מעניינת בהקשר של התפיסות של אנשי מקצוע, גם עובדים סוציאליים וגם אנשי חינוך. הממצא המרכזי של המחקר הזה התייחס לעבודה של הממשקים. יש משהו בממשקים של העבודה בין העובדים הסוציאליים ואנשי חינוך שבעצם גורם לסיכון דווקא לילדים ממוצא אתיופי. כי יש פרדוקס מאוד רציני. בתפיסה של העובדים הסוציאליים, ילדים מהקהילה האתיופית, יש בהם המון חוסן. הם תופסים את החוסן של המשפחה, את החוסן של הילדים, את החוסן של העזרה הדדית, כמו שציינתי קודם. יחד עם זאת, הרבה ילדים מהקהילה האתיופית מוצאים לסידורים חוץ ביתיים, ויש הסללה. הסללה למקומות שהם לא משפרים את המוביליות של הילדים האלה. ברמה של הקליטה למשל. אם אנחנו רואים איך קלטו את יוצאי אתיופיה, זה מזכיר טיפה את העלייה של שנות ה-50, פשוט שזרקו אותם. אם יש עלייה שמגיעה ממדינת עולם שלישי, יש אמירה מרכזית שאפשר לעשות איתם מה שרוצים, כי אין להם שום דבר ואין להם יכולת התנגדות.
אז הם חוזרים באופן די מכוון על הטעויות של שנות ה-50 על יוצאי אתיופיה, ועד היום בעצם, עד העליות האלה, אין הפקת לקחים. אז למשל, את יוצאי אתיופיה שיקנו אותם באזורים שהם מראש אזורי מצוקה, מראש זה שכונות פשע, וילד שבא מבית כל כך מדהים ומושלם, נולד בעצם עם סל של סיכון, שהוא בכלל לא ציפה לו. הוא צריך פתאום להתמודד עם אנשים שמציעים לו סמים, אנשים שאומרים לו כך ותמכור ותעשה. אז עובדות סוציאליות שממוצא אתיופי שריינתי, למשל עובדת סוציאלית אמרה, אני למזלי, היה לי עוד את החוסן שבאתי איתו מאתיופיה, למרות שעליתי בגיל 7, היה לי את החוסן וההיגיון והיכולת להבחין בין טוב לרע אפילו. אבל ילד שנולד פה, למשל, אח שלי אומרת, הוא יוצא החוצה, שכן הציע לו להעביר סמים ממקום למקום, תוך פרק זמן מאוד קצר הוא כבר התנסה בעצמו בסמים, והיום הוא נרקומן. עכשיו היא אומרת, זה 4 אחים שלי הם ככה, 4 אחים שהם נהרסו בשכונה. זאת אומרת שהשכונה מסכנת, ועדיין מביאים לתוך מקומות מסכנים את יוצאי אתיופיה. וזה גורם שהוא מסכן, שהוא לא תלוי בהם. גורם נוסף שאני יכולה להצביע עליו, שדיברו על עובדים סוציאליים, זה הממשק של העבודה בין העובדים הסוציאליים לאנשי חינוך. בממשקים ביניהם, בעצם מי שמדווח את הדיווחים זה אנשי חינוך. והתפיסות של אנשי חינוך שריינתי, לא אני ריינתי, נתתי למישהי אחרת שהיא לא ממוצא אתיופי לראיין אותם, והם שרקו את הגזענות. היו מנהלי בתי ספר שאפילו אמרו, הם באו מהג'ונגל, הם באו מהקופים, הם מילד שגדל בבית כזה מסכן, הם ראו את התרבות מסכנת, את ההורים מסכנים, את הבית מסכן. ילד כזה צריך להוציא אותו משם ולשים אותו בפנימיה. זאת אומרת, החשיבה שלהם מראש שמילד כזה לא יצא שום דבר. אז מראש הם חושבים שצריך להוציא אותו מהבית ולהעביר אותו לפנימיה. לא כולם. אבל רובם חושבים ככה, רובם התפיסה שלהם היא מאוד שלילית ומתייגת כלפי ילדים ממוצא אתיופי, ולכן גם היחס הוא אותו יחס. היחס הוא מראש מאוד מנמיך, הציפיות הן מאוד נמוכות, ולאט לאט הילדים מפנימים את המסר הזה, ודרך ההפנמה הזאת הם בעצם מייצרים לעצמם סוג של מציאות שהיא פחות מתאמצת, עם פחות מוטיבציה, וזה מעין מעגל קסמים שמביא את הילד למצבי סכנה וסיכון. ואני קוראת לזה מעגליות של סיכון, מעגליות הסיכון, כי ברגע שלא פורצים את המעגל הזה ולא עובדים על התפיסות של אנשי חינוך והתפיסות של העובדים הסוציאליים, אז יש פה גורם שהוא מסכן באופן חיצוני מבלי שבכלל הילד עוד נחשף לסיכון. זאת דוגמה למשל איך העבודה המשותפת בין העובדים הסוציאליים לאנשי חינוך יכולים לסכן ילד. אמרה לי עובדת סוציאלית, אנחנו ביחד עם ההורים לפעמים נלחמים מול המערכת. כי אומרים לי, הילד הזה צריך אבחון, הילד הזה צריך ללכת לחינוך מיוחד. והעובדת הסוציאלית אומרת, יש לנו אבחון אחר שמראה שהוא לא צריך ללכת לחינוך מיוחד, שהוא לא צריך ללכת לפנימיה של מפגרים לצורך העניין. ויש מאבקים סמויים בין העובדים הסוציאליים לבין אנשי טיפול לבין אנשי חינוך, ויש מערכת שלפעמים משאירה את הילד במצב לא טוב ומסלילה אותו לשם, למרות שהוא לא כזה. עכשיו, אני לא אומרת שאין ילדים שזקוקים לזה. יש ילדים שזקוקים לחינוך מיוחד, יש ילדים שצריכים אשפוז בבריאות הנפש לפעמים, יש ילדים שצריכים הוצאה חוץ ביתית, אבל אלה שהכי צריכים את זה, הכי נפגעים. למה? כי ההורים למדו מעליות הקודמות לא לשתף פעולה. הם לא משתפים פעולה עם שום דבר. הם הגיעו למצב שהם מראש לא רוצים לשתף פעולה, לא רוצים לחתום על מסמכים, לא רוצים לחתום על אישורים, לא רוצים לחתום על ילד שיצא, לא רוצים להגיע לוועדות. אז חוסר שיתוף פעולה הזה יכול להיות שהוא מונע מילדים שהם לא צריכים לצאת, אבל חוסר השיתוף פעולה הזה בסופו של דבר פוגע דווקא באלה שהכי זקוקים. כי אלה שהכי זקוקים, יכול להיות שהם לא יקבלו את הטיפול המתאים, ובסופו של דבר הם יחזרו, כפי שעובדים סוציאליים אמרו, כבוגרים לא מתפקדים הביתה. ואז ברגע שהם חוזרים הביתה, כבר אי אפשר לטפל בהם. זה לא מצב שאפשר לטפל בהם, כי הם כבר מעל גיל 18. אז הרבה הורים נתקלים במצבים מאוד מאוד קשים, של ילדים שמסתגרים בבית, ילדים שלא יוצאים, ילדים שלא מתפקדים, ילדים בוגרים שאלימים כלפיהם, וזה תופעות שהם בעצם נזנחו. זה הזנחה שהיא מתמשכת באלה שדווקא היו צריכים הכי הרבה את העזרה הזאת.
למשל, אנשי חינוך אמרו, אנחנו לא פונים להורים. אנחנו מראש פונים לפעמים לעובדים סוציאליים. אנחנו לא פונים להורים, אנחנו, כי הם לא יודעים לתקשר. באחד הרעיונות אמרה, אשת חינוך, אני לא יכולה לשלוח וואטסאפ לאימא, כי היא לא מתקשרת, היא לא יודעת לתקשר. אבל סביר להניח שאפשר להקליט לה וואטסאפ, והיא כן תענה. זאת אומרת, אין איזשהו מאמץ להגיע להורים האלה, אין איזשהו מאמץ להגיע ולהיפגש איתם. וגם כשההורים באים ומחפשים ודורשים, הם אומרים, הם טוענים שיש גזענות כלפיהם. בתחושה שלהם יש גזענות כלפיהם. עכשיו, זה לא תחושה. זה לא תחושה. צריך לבדוק את זה. למה הם מרגישים ככה? יכול להיות שזה באמת ככה, וצריך לעבוד על המקום הזה. אז אני רואה במערכת החינוך, בהשקעה בתפיסה של המחנכים, בתפיסות שלהם, ביחס לעולי אתיופיה, היבט מאוד מרכזי שצריך לעבוד עליו, ולחזק דווקא שם את החוסן של הילדים, ואת החוסן של העובדים, בשביל שכן תהיה תקשורת רציפה, והתייחסו אליהם כמו ילדים אחרים, לכל דבר, כי צבע זה לא מגבלה, צבע זה לא מסמן איזשהו משהו שהוא שלילי. ולצערי, פה בארץ, או בכלל, הצבע השחור הפך לשלילי, הפך למשהו שלילי, ומייחסים לו גורמים שליליים וביתים שליליים, והילדים צריכים לשאת את זה עליהם. נושא נוסף שאני רוצה להרחיב עליו, זה הנושא של המחאה. דיברתי עליו בהקשר של 40 שנות מחאה. מה זה אומר בעצם? לגבי קהילה שנאלצת להיאבק 40 שנה על המקום שלה פה בארץ. זה גם היבט של חוסן. כי לא כל קהילה שחווה גזענות, אני רואה אותה נאבקת ויוצאת יד ביד עם כולם, ועושה מחאות ועושה הפגנות. היכולת עצמה של אנשים לצאת ולמחות על המקום שלהם, אפילו שנייה אחרי שהגיעו לפה לארץ, למשל ההורים שלי, אני זוכרת את אבא שלי, וגם המרואיינים שזוכרים את פרשת הדם, הם בעצם מוצאים את עצמם שובתים שביתת רעב, כמחאה על זה שלא מכירים ביהדות שלהם. אז משנות ה-80, שנות ה-90 זה פרשת הדם. ואחר כך זה על זה שלא מקבלים אותם פה בקריית מלאכי, ואחר כך לא מקבלים אותם בבתי ספר, אחר כך לא רוצים לקבל אותם בתעסוקה, כל הזמן הם במחאה, ועכשיו המחאה היא על זה שהם רוצים לחיות במרחב פה בארץ, על הקיום שלהם, זאת אומרת, מחאה נגד שוטרים. המחאה היא לא נגד שוטרים אישית, המחאה היא נגד זה שרוצחים את הילדים שלהם. אנשים פה נרצחים, ילדים צעירים פה נרצחים, נהרגים על זה שהם בסך הכל פסעו ברחוב לא מתאים או נמצאו במקום שהוא לא מתאים להם בגלל שהשוטרים חשבו שהוא לא מתאים להם והם חווים התעללות מתמשכת. ילדים שנזרקים לכלא אופק, הממדים שם מאוד מאוד גבוהים ביחס לאוכלוסייה אחרת. היד קלה על ההדק בהרבה תחומים בהקשר של יוצאי אתיופיה. וילד שגדל במצב כזה של גזענות ואפליה מתמשכת, ברגע שהוא יודע שיש לו גב, יש קהילה שנלחמת איתו, יש ילד שירה בו שוטר, כל הקהילה על הרגליים. זה משהו שהוא חוסן בשביל ילד שהוא רואה את זה. הוא יודע שהוא לא לבד במחאה הזאת. ומה שעזר לזה בעצם זה היכולת של ביקורת, יכולת של צמיחה של ביקורת, ביקורת שצמחה מהצעירים, ביקורת כתובה שהפכה גם למחאה שהיא המונית. ביקורת בפייסבוק, ביקורת בטוויטר, ביקורת שנכתבת בכל מיני אתרים של הקהילה, אתרים לקהילה האתיופית שמתרחבים. כל הפלטפורמות האלה הן כלי למחאה, כלי לבן אדם ולילד שיודע שהוא לא לבד, שהוא לא נמצא לבד והוא לא מתמודד לבד עם גזענות, אלא יש מישהו שתומך בו, יש מישהו שאיתו, הקהילה איתו, השכנים איתו, האימהות, יש קבוצה שנקראת אימהות על המשמר. האימהות ביחד איתו, והוא לא לבד, וזו תחושה שהיא נעימה וטובה. לצד התמיכה המאוד משמעותית שהילד מקבל, יש גם ילדים שלא מסוגלים להכיל את זה, וצריך לעשות איתם עבודה מאוד אינטנסיבית על הזהות שלהם, על השייכות שלהם, על התחושות שלהם ביחס למה שהם רואים, כי הצפה מאוד מאוד גבוהה כזאת של הרשתות, עלולה גם לעשות את ההפך. היא עלולה לפגוע בדימוי העצמי של הילד, ילד עלול לאבד תקווה כשהוא רואה את האחים שלו שהם נלחמים, את האחים שלו שהם נעצרים, את האחים שלו שהם כל הזמן במחאות, זה עלול גם להזיק לנפש של הילד. לכן צריך לעשות הרבה מאוד תיווך, הרבה לדבר עם הילדים האלה ולהסביר להם מה קורה ולתווך להם את העולם הזה, כי זה לא פשוט. כשאני מסתכלת ככה על פרספקטיבה של 40 שנות קליטה במחקר ביחס לקהילה האתיופית,
אני מזהה את הצורך הזה של להמשיך ולחקור את ההיבטים של החוסן. מה שהזכרתי פה זה רק על קצה המזלג, ויש עוד המון דברים שאפשר לגעת בהם, ואני מקווה להמשיך את הכיוון הזה, גם בהיבט של העבודה וגם בהיבט של האקדמיה. אני למשל פיתחתי תחום שנקרא טיפול מודע חוסן והקשר. זה טיפול שהוא מתמקד בכוחות של הבן אדם, ובן אדם שהוא במשבר, שאנחנו יכולים לשאוב את הכוחות שלו, ואפשר לטפל בו דרך הכוחות שלו. וההנחה מראש היא לא לשים פוקוס על הפתולוגיות, אלא לשים פוקוס דווקא על הכוחות של הבן אדם, ולהביא אותו בעצם לתפקוד מיטבי, ושהוא יתרום גם אחר כך לקהילה בחזרה. אני מאוד מקווה שהתחום הזה של חוסן, הקשר, והקהילה האתיופית יתפתח גם בעבודה, גם במחקר, וגם בחיים עצמם. שלום מרב, שלום אהרון, שלום מפתחאל, שלום טג'ה. תודה שהצטרפתם אלינו היום לשיח שאנחנו נקיים בעצם על הקהילה האתיופית באקדמיה, על איך אתם הגעתם לאקדמיה, על אילו חסמים יש לכם ובכלל, קצת על המציאות והחברה הישראלית ואיך אתם חווים אותה מהמקום שלכם, ולאילו שינויים אתם מאחלים ואיך אנחנו מגיעים לאותם שינויים. זו אחריות מסוימת שאתם בעצם הדור הראשון שהולך לאקדמיה? אני אף פעם לא חשבתי שהאקדמיה זה הולך להיות כאילו, יש קושי כזה אחר בין התיכון, בין החטיבה לבין האקדמיה. אני מבחינתי כאילו, גידלו אותי, עטפו אותי מן חממה כזאת, אני לא הסתכלו עליו בתור מישהו של, הוא יכול, הוא יעשה. הסתכלו עליו, הוא יכול, בסדר? הוא יעשה. וזו הדוגמה שאנחנו צריכים להראות כאילו לחברה. בני גיל שלי בשונה, אין לנו דרך אחת מאוד ברורה. או מאחורי סורגים או מתחת לאדמה. זהו, אין משהו אחר. זה מה שידעו לנו תמיד, ואני לצורך העניין מעולם לא סיימתי תיכון. אז פתאום כשאני מגיע עם תואר ראשון, פתאום אנשים כאילו פותחים את העיניים, וואלה, תשמע, יש פה משהו. אני באמת אומר לך את זה מכל הלב, וואלה אחי, זכית. כי אנחנו תמיד הייתה לנו איזושהי תקרה לא זכוכית, בטון. ששמו לנו אותה ואכלנו את הלוקש הזה. גם בתוך, גם בתוך, גם פנים קהילתי, זה היה אמונה שחיה איתה. אני הייתי באוניברסיטה ומרצה קרא לי כושית, כושי. וואו. אתה מבין? זה לא כאילו שאני מנותק. וואו. אני לא מדבר איתך מתוך ניתוק. אני זוכר שלמדתי באוניברסיטת חיפה, סליחה על הביטוי, צפונבונים, אשכנזים, מתנשאים, שחוזים שהם יכולים ללמד אותי. אתה מבין? ואני מדבר איתך גם כאילו על מרצים. אבל למזלם וגם למזלי, הם לא ידעו על מי הם נפלו. הם נפלו על אחד הילדים הכי חנונים, הכי יודע, הכי לומד, הכי משכיל, ואתה מוצא אותם כזה קטן. לא מסתכל, לא מוכן שיתייחסו אליו בעין עקומה, עושה סטודנטים יגידו לי, מה, הוא אתיופי? וואו, איך הוא יודע את זה? למה, מה קרה? מה, אני שונה ממישהו אחר? כן, אבל עוד פעם, אני שונה ממישהו אחר, וזה מה שאני מעביר לילדים שאני מחנך אותם. אני אומר לך, אני נמצא עם אתיופים, עבדתי בשכונה הכי קשה בחדרה, שמשמור, והילד אומר לי, כאילו, וואו, יש לך טוב. זה שאנחנו דור ראשון שנמצא באקדמיה, זה אחריות שלנו, זה אחריות שלנו לסלול את הדרך. סליחה שאני אומרת את זה בגרנדיוזיות, אבל כן, לסלול את הדרך לדור שאחרי. לילדים שלי, לילדים שלך, שהם לא ייתקלו לא בתקרת זכוכית, ובטח שלא בבטון. אני תמיד כשאני מגיע לבית של אמא שלי, אז אני אוהב לשבת עם החבר'ה שיותר צעירים, בני ה-19 כאלה בשכונה. אז אני יורד למטה ברגיל שלי, יורד עם הכוס קפה, יושב עם החבר'ה, ואז מישהו מהם, שאני מכיר אותו מגיל אפס, פתאום זורק לי משפט של, מה יפתח, יש לך תואר ראשון, איך אתה לומד, איך אתה יושב איתנו? וזה המשפט שכאילו פיצץ לי את המוח. הוא אתיופי? כן. אבל למה? כאילו, אני רואה את השאלה הזאת, כי האמירה שלו בעצם באה ואמרה לך, יפתח, מה אתה עושה פה? יש לך תואר ראשון, זה כרטיס היציאה שלך, מה אתה עושה בשכונה? יושב מלמטה ומעשן. אני רוצה שזה יהיה הכי ברור לו מאליו, שגם אם אני דוקטור, אני יכול לשבת איתו לקפה. וזה לא צריך לשנות את השיח ביני לבינו, וזה שאני במרכאות במעמד כזה והוא במעמד כזה. אני לא רוצה שזה יהיה. אני משתדל להימנע. אבל זה דווקא טוב שיש לזה בקהילה, לתואר, יש איזושהי יוקרה מסוימת, כי אז זה מייצר איזושהי שאיפה, לא? כן? כן, אבל מצד שני זה מייצר איזושהי, כאילו... חוסר מסוגלות להבין שהוא גם יכול להגיע לזה? כן, כאילו... השאלה היא למה הוא הגיע לשם. אני גם חושבת, סליחה שאני מתפרצת, אני גם חושבת שזה מה שאתה מקרין, זה מה שאנחנו מקרינים. ההשפעה היא צריכה להיות השפעה שלך על הסביבה הפרטית שלך, כי אתה נשארת אותו בן אדם. לי הוא אמר את זה בחצי חיוך. אני בטוח שאם היה יושב עם לא מישהו אחר, הוא היה אומר את זה בסרצינות. אין בעיה, אבל ברגע שאתה תסביר לו שאתה אותו בן אדם, רק שיש לך תואר, אני חושבת שהוא לא יגיד לא רק לך את זה, הוא גם לא יגיד את זה לאף אחד אחר. האמת היא שמהצד יכול להיות ש...
גם מבחינת תרבות, כשאתה ברמת השכלה או במעמד, בסטטוס כלשהו, במעבר מסוים, אז לקהילה יש נותנת כבוד מאוד גדול, כי לא משנה בין כמה אתה או בת כמה את, הם יכבדו אותך מאשר את עצמם או אחרים. והתחושה הזאת היא לפעמים, אתה מרגיש את אותו הדבר, אתה מכבד את כולם ואתה מרגיש את אותה רמה. אני למדתי כי זה, כי אני אוהבת ללמוד. פשוט אני חרשנית, אני לא חכמה, אני באמת, ואני כמוכם, אל תסתכלו על הכובעים השונים. זה מה שכאילו אני מנסה להגיד לסביבה, וההפך, אני גם נמשכת דווקא למקומות, בוא נגיד במרכאות של המוחלשים. האמת היא שהחלום של מה להיות, זה כבר מאותה ילדה בת 3, אבל אני רציתי בכלל להיות רופאה. חבר'ה, היו משחקי דמיון באתיופיה, נכון? כאילו לא באנו איזה מאיזה עולם שלא היה לו כלום. לא נחתנו מהירח, מה שנקרא. היה לנו עוד חלומות, ושיחקתי עם חברת ילדות בתור רופאה, והיא רופאה או אחיות, ומסתבר שכשאמרתי שאם אני אגיע לארץ ישראל, ירושלים, זה הדבר הראשון שאני רוצה לעשות זה ללמוד, כדי להיות רופאה בעתיד. פעם הראשונה מי שזכה לתפוס עיפרון בגילאי ילדות מוקדמים, אולי כיתות א', זה חלום, אבל אני תפסתי פעם ראשונה עיפרון בכיתה ה', שזה גיל 10. 11 בערך, כן? להתחיל הכל בכיתה ה', לאכוף את כל המכשולים של המעבר, השינויים, הטלטלות, וזה ההורים שלנו, זה מקור העוגן, המרחב המשפחתי שתמך, אני מאמינה, בכל משפחה ומשפחה. תלמדו, תלמדו, תמרו. אבל מה בדיוק הם יודעים? לא. אתה אומר בעצם מהעבודה שלך עם נוער, שבעצם יש בתים שזה לא כמו מה שטג'ה מתארת בעצם, שאין שם את העידוד הזה של האקדמיה ובעצם זה לא קיים בתוך הבית? בסביבה שהיא אתיופית, אתה פתאום מתגלה שאין הורים לפעמים, או אם יש הורים הם לא מתפקדים, אבל זה לא רק אשמתם, זה גם אשמה של מערכת החינוך. אנשים מסתכלים על האקדמיה, הגיעו לאקדמיה. אבל רגע, לפני שאתה רוצה לתת פירות, או לפני שאתה רוצה להשיל אותה, אתה צריך שיהיה לך גזע ושיהיה לך שורשים. ומה שמערכת החינוך עושה, זה עוולות אינסופיות במשך עשרות שנים, מהרגע שיהודי אתיופיה הגיעו הנה לארץ. ואתה רואה את זה גם לאחר מכן, שפשוט, מה, הם סיימו את היסודי או סיימו את החטיבה, נערכת להם מסללה בצורה מכוונת. הם פשוט מסתכלים על צורכי השוק. בואו כאילו נסליל אותם לשם, אז רגע, זה מה שאנחנו צריכים. הם אתיופים, הם שחורים, הם נחותים, או מה שזה לא יהיה, וזה באמת ככה. צריך להשתמש במילים האלה, מבחינתי כאילו, זה מילים שהן בוטות, אבל ככה באמת, ככה באמת מסתכלים על הילדים האלה. ככה מסתכלים עלינו הרבה, הרבה, הרבה מאוד פעמים. אם אתה נכנס לאיזשהו מקום... אחי, זה גזענות, למה אתה מתכנס להגיד את זה? נכון, נכון. אתה רואה איזה מילה, נכון, של האחרים. נכון, זה פשוט כואב להגיד את המילה הזאת, שאתה אומר אותה. כולנו היום מכירים את המדיניות של האוניברסיטאות ואת תנאי הקבלה, ואנחנו יודעים שזה אחד בעצם הדברים שאנחנו, שמקשים על החבר'ה מתוך הקהילה להיכנס לאקדמיה. אתם חושבים שיש דברים שהאוניברסיטאות היום יכולים לעשות בשביל שיותר מהקהילה האתיופית בעצם יהיו חלק מתוך האקדמיה? אני חושב שדבר ראשון צריך להפסיק עם כל התוכניות המבדלות האלה, ששמות אותנו בקביעה הזאת שאנחנו צריכים יחס מיוחד. אני גם לא מסכימה עם התוכניות האלה. עם מרביתן אני לא מסכימה, וגם לא עם האופן התנהלות שלהם ובאופן ההצגה של אותם סטודנטים ומשתתפים. אבל צריך להבין שנכון, אנחנו עלייה שנמצאת כבר בארץ 30 שנה, אבל התוכניות האלה באו להרים, ואנחנו לא אמורים, לא כל תוכנית תתאים לנו. נולדת בארץ? כן. באזור הגיל ה-30, אל תגידי במדייק, כי עוד פעם, לא שאלים פחות. מגישה. למה את נקראת עדיין עולה חדשה מבחינת האקדמיה? שאלה כל כך טובה, נכונה, שאלת במקום, תודה. בזמן הנכון, במקום הנכון, בעיתוי הנכון. לא, אני הולך. בדיוק מה שהבת שלי עכשיו מתגייסת, כן, היא גם בעתודה. אז היא אומרת לי, אמא, תגידי לי כמה זמן אנחנו, מה, אני נחשבת עולה, אבל נולדתי פה, בת 18. העניין הזה שצובעים את כולנו כמקשה אחת, זה בעייתי. ולכן גם מבחינה, גם האופן בו מטפלים בתלמידים מגיל היסוד, מה שאתה אומר, אני מבינה. מצד שני, צריכים להסתכל על שני המטבעות, צריך לעשות מיפוי נכון, גם אנחנו, כהורים יוצאי אתיופיה. את רוצה לעשות מיפוי, אני זורם איתך, תעשי מיפוי לכלל האוכלוסייה. אני חושבת שהמשאבים הכספיים
מצד אחד הם תורמים, מצד שני לא בהכרח כולה, אני יכולה לעזור לילדים שלי. אני מעדיפה שאת התקציב הזה שנותנים לילדים שלי יתנו אותו למשפחות שבאמת צריכים את זה, כי מה קורה? באספת הורים, אפילו אנחנו, אני חווה את זה, כי הם חושבים שאני כבר הגעתי רק אתמול. אתם מרגישים שהאקדמיה הוא באמת מקום, נגיד, שאפשר לעשות בו שינוי בהקשרים האלה? חד משמעית, לא. לא? למה? כן. כי אנחנו פחדנים, כי אנחנו פחדנים ואנחנו מפחדים על התחת שלנו. כי המקום מאפשר, אנחנו מפחדים? כן, הסטודנטים האתיופים מפחדים על התחת שלהם לצאת להפגנה, והם לא יפסידו שיעור, והם לא יפסידו מבחן כדי להיות בעזריאלי, כדי להיות... וזה נכון לגבי... ולא רק סטודנטים. והרבה אנשים לא ירצו, וככה נראה, אני תופס את זה כאילו ככה הממסד רוצה אותך. רוצה אותך חלש ומעסיק אותך בצרות יומיומיות, כדי שלא תתפנה לדברים האמיתיים שיכולים, שאם אתה תלחם עליהם, אתה תשנה את החיים שלך. התחלה של 2015, היא בעצם התחילה מתוך סטודנטים. אז המרחב האקדמי הוא כן מקום שאפשר לייצר בו מחאות. השאלה אם זה מרחב שהוא מאפשר מספיק. כי הכוח הזה, יש לנו כוח, והכוח הזה כן תורגם למחאת ותורגם להחלטות ממשלה. אי אפשר להקל ראש בזה. אני חושבת שהכוח שלנו הוא טמון בנו. בנו כסטודנטים, בנו כצעירים, ובנו כדור ראשון, ובנו כקהילה אתיופית, סבבה? אתיופית ישראלית. כי אנחנו נולדנו פה בארץ חלקנו, אבל אנחנו גם ישראלים. וזה לא רק אנחנו חווינו את הגזענות ואת האפליה, גם עוד עדות אחרות שעשו את זה, וגם הם חווים, וזה לא אומר שאנחנו גם צריכים לסבול. אני לא אומרת את זה. אני אומרת שכולנו צריכים להתאגד כדי להוביל את השינוי הזה כחברה ישראלית וגם בקהילה שלנו. כי הרבה דברים שקורים גם בקהילה שלנו, אנחנו גם מקרינים את זה גם כלפי חוצה. אני אישית חושב שהשינוי צריך לבוא יותר מצד כלכלי, לתפוס יותר כוח ועוצמה והון. ולאו דווקא פוליטי, הוא לא חייב להיות פוליטי, ולפי דעתי, כן? ככל שאנחנו נהיה יותר בעלי ממון, יותר בעלי הון, ככה אנחנו נהיה הרבה יותר חזקים. אני רואה דברים, מיזמים כמו BIBC של אשר אליאס, ואני רואה את קולצ'ר של מולטי, ואני רואה את בזי, שכל אחד תופס לו איזושהי נישה כזאת ומבסס את מעמדו. אז כל אחד מכם ככה בקצרה יגיד לי איזשהו... אם יש לו איזשהו טיפ זהב כזה לסטודנט האתיופי המתחיל. אז מה זה? יש לי טיפ, וזה להשתתף בכמה שיותר תוכניות שהן חוץ סטודנטיאליות, כי תמיד מחפשים את המעבר, וזה המעבר, וזה הערכים, וזה המוסר. אם יש דבר אחד שאני יכול להגיד, זה פשוט לא להישבר. כי יכול להיות שיהיו הרבה קשיים, יכול להיות שיהיו קשיים בפער הלימודים, יכול להיות שיהיו קשיים שהם כלכליים, יכול להיות שיהיו קשרים שהם אישיים והם בין אישיים. אני אומר, לא משנה מה, לסיים את התואר הזה. פשוט לסיים את זה, זה לא משנה מה. אין לי באמת משהו מיוחד להגיד חוץ מזה שכאילו... וזה לאו דווקא באקדמיה, אתה ננעל על משהו, אל תיתן לאף אחד לשים לעצמך גבולות, תרוץ על זה ברבק ואל תיתן לאף אחד לעצור אותך. אבל את חד כמה וכמה שאתה נבחן בכל כך הרבה עיניים באקדמיה ויותר... הסיכויים שלך שמה להישבר הם הרבה יותר גדולים, תרוץ על זה ברבק ולעולם אל תיתן לאף אחד להגיד לך שאתה לא יכול. וכמובן, תישאר אתה, זה הכי חשוב. אני חושבת שמאוד חשוב להתחבר למי שאתה, לזהות שלך, לשורשים שלך, ולא, ואפשר לעשות הכל, לשלב בין משפחה, ילדים, קריירה, אקדמיה. אתה דוגמה לזה. ולאכוף מכשולים. כאלה ואחרים, ולא לוותר. אפשר לעשות שינוי מסלול ולהגיע לאותו יעד שהצבת לך בחייך. ואתה תגלה הרבה הפתעות בדרך, ותמיד תדע שיש עוגנים. גם אם זה משהו פנימי שלך, וגם חיצוני. החיצוני זה יכול להיות משפחה, אנשים טובים באמצע הדרך. ודבר אחרון זה... להמשיך את האדרה, שבועת האדרה של, אני חושבת שמה שמחזיק אותי זה הצוואה של אבי, וזו הסיבה שאני גם נכנסתי לתוכנית תופסי ההורית. אותה החמצה, תחושת ההחמצה והאכזבה של אבי, אני יודעת שהיא כבר מוחזרת, כי אני הבת שלו ממשיכה את ההורית בדרכו. תודה חברים, היה שיח מאוד מרתק והיה מאוד מעניין לשמוע אתכם. אני בטוחה שכל אחד מאיתנו חי את השיח הזה באופן יומיומי, ואני מקווה שאנחנו גם נצליח לתעל אותו לדברים פרודקטיביים ומשנה מציאות.
האמת האמת, אני מתרגשת. אני שמחה אמיתית להתרגש איתכם ולשמוע על, על הפרויקט, על התוכנית, אני לא יודעת אפילו איך אתם קוראים לזה. הגיעה אליי למשרד אימא, אישה מקסימה, רותי מייסון, ושאלה אותי שאלה, היא אמרה שהיא הייתה בקונצרטים שלנו, ואיך זה שאף פעם היא לא ראתה ילד מהקהילה האתיופית בקונצרט. והתגובה שלי הייתה נורא פשוטה, אמרתי לה, את יודעת מה, אני אף פעם לא שמתי לב לזה. ואני חושבת והסיבה, אני חושבת שהיא הייתה מאוד ברורה, אני כל החיים שלי גדלתי בעולם של מוזיקה, שני ההורים שלי חללנים, מוזיקאים, הילדות שלי, המקצועי, האישי, הכל בתוך עולם של מוזיקה. ובעולם, בקהילת המוזיקה בישראל, פשוט לא נתקלתי מעולם בילדים, כמובן, אבל גם מוזיקאים או אנשים מהקהילה האתיופית. ויצא שזה פשוט לא הרגיש לי כחוסר, לא חשתי בו עד שהיא שאלה את השאלה הזאת. ובעצם מאותו רגע התחיל מסע ארוך, מורכב. אני רק אגיד שגם אף פעם לא פנו אלינו, זאת אומרת, זה לא שהגיעה משפחה מהקהילה האתיופית וביקשה ללמוד בקונסרבטוריון. אני זוכרת שגם רותי מאוד התעצבנה מהתשובה של אף פעם אף אחד לא פנו. כאילו, מה זאת אומרת? מה? אתם חושבות שהן בכלל יודעות שאתם קיימים? אתם חושבות שבכלל יש להם את האפשרות הזאת במודעות שלהם? ואני זוכרת שהיא אמרה, אם אתן רוצות שילדי הקהילה האתיופית יהיו בקונסרבטוריון, אתן צריכות להגיע אליהן. בסוף זה קונסרבטוריון שהקהילה האתיופית שזורה בו היום בצורה כל כך טבעית שאי אפשר בלעדיה. זאת אומרת, אם יום, לא יום, שעתיים לא יהיו המשפחות האלה, זה יהיה מאוד מוזר. אנחנו לא יכולות היום לדמיין את קונסרבטוריון הסדנה בלי ילדי הקהילה האתיופית, ולא רק הילדים, גם המשפחות. כלומר, אם פעם בתחילת הדרך היינו מביאים את הילדים, היו רק הילדים, לא היו המשפחות. כלומר, היינו מתנדבים, היו מביאים את הילדים לקונסרבטוריון. היום המשפחות מביאות את הילדים, והאימהות יושבות ויושבות עם עוד אחים נוספים. ואחים זה כבר אחים של אחים. ואחים כבר אחים. שעכשיו 15 שנה אחרי הפרויקט. 15 שנה. ילדי הקהילה האתיופית נוכחים לא רק בקונסרבטוריון, בקהילת המוזיקה, ולא רק של ירושלים, של ישראל, בפילהרמונית הצעירה, ביחידת מוזיקאים מצטיינים, באקדמיות הגבוהות בישראל, בעולם. זאת אומרת, יוזמה פרטית של אדם שהפריע לה משהו, היא פשוט הובילה לאיזה מפעל מדהים. אז על כמה אנחנו מדברים? על מי אנחנו מדברים? לא בשמות, אלא מבחינת הגיוון, המספר. קודם כל, כל שנה יש לנו 30 ילדים. אז לאורך 15 שנה מדובר על כל עשרות. כל שנה 30 ילדים? 30 אתיופים. בקונסרבטוריון. בקונסרבטוריון. אין עיר כזאת. מהשנה, פחות או יותר השנייה, זה היה המקום ששאפנו אליו, ושארנו אותו כך. ולא הייתה כמעט נשירה. כלומר, ממה שאני ככה יודעת מבין הפרויקטים שקיימים לקהילה האתיופית, אני חושבת שזאת ההצלחה שלנו. אני חושבת שזו הייתה רוני שסיפרה לי שהיא נכנסה פעם לאיזשהו חוג שנעשה מטעם העירייה, ופתחה את הדלת וראתה רק ילדים אתיופיים לומדים על דרבוקות. ואני זוכרת שהיא אמרה לנו, זה לא יקרה בקונסרבטוריון הסדנה, לא תפתחו דלת ותראו רק קבוצה של ילדים אתיופיים, אלא באמת השילוב בתוך הקונסרבטוריון, ההרכבים, התזמורות של ילדים מכל הקהילות, מכל התרבויות בישראל, שעושים מוזיקה ביחד, ובסופו של דבר גם הופכים להיות לחברים הכי טובים, שזה הכי מיוחד. אתה רואה ילד שמגיע לא יודעת, שני ההורים שלו נולדו באנגליה, וילד ששני ההורים שלו נולדו באתיופיה, והם לגמרי מגיעים ממקומות אחרים בחיים, ופתאום הם מנגנים ביחד מוצרט. שומן. ושומן, ובזכות המלחינים האלו, ובזכות העשייה המוזיקלית, ובזכות המורים שמצליחים להביא להם את אהבת המוזיקה, פתאום קורה איזה משהו נורא נורא מיוחד, שאין לנו ספק שהוא לא יכל לקרות בשום סיטואציה אחרת. בכנות אני אומרת לכם, אפרופו הדלת שפתחת וראית חבורה של ילדים אתיופים,
פעמים רבות גם ההשקעות הנוספות, הכוונות הטובות, הן כוונות מנמיכות והן נמוכות, אני אומרת את זה מידע של... ואתן בעצם פתחתן את הדלת של מעוז האליטיזם, ונתתם להם להרגיש שייכים. אני רוצה לשמוע מכן איך עשיתן את זה. חשוב לדעת שגם היום אנחנו מחפשים. לראות משפחה מגיעה והילד חולם על צ'לו, אבל אבא ואמא שלו, לא, הוא מראה להם מה זה צ'לו. הוא מכיר מה בית ספר צ'לו, ולהם זה פשוט לא מוכר, מה זה צ'לו. את כל רגע כזה בשבילי הוא רגע מרגש, הוא רגע חזק. כל דבר כזה הוא חזק. היום אחרי 15 שנה, פעם ראשונה, בשנת הקורונה, עשינו עיבוד לשיר אתיופי פעם ראשונה. אנד, הולט, סו, סרה! לראות את ביטניה שמנגנת בכינור ושרה, מלמדת את הילד לידה בקלרנט, לרקוד איתה באמצע, לא יודע, זה פשוט נוגע בי. אני חושבת שזה נוגע בנו, במקום שאנחנו נמצאים. בדרך וללי תזרפל לפלט. אני כל החיים עשיתי שיעורי בית בבית. למדתי בבית, כל היום ניגענו, עבדנו, עשינו שיעורים, בקיץ עושים חברות. ולקח לי זמן להכיר את המנגנון שהרבה ילדים עושים את השיעורים בבית ספר, במועדונית. כשבאים הביתה לא בטוח שיש שולחן, לא בטוח שיש חדר. זה להבין לא ש... לא בטוח שיסכימו שירעישו להם. נכון, נכון. שיבנו, שיתאמנו. בדיוק. אז יש פה, זה להבין שצריך לבנות להם את המערך, צריך להיכנס לבית. וברגע שנכנסת לבית והכנסת את הבית, הצלחת לאט לאט לפצח משהו. ואני חושבת שלכל אורך השנים היה לנו נורא קריטי לכולנו שההורים הם חלק. היה לנו בתחילת הדרך מאוד קשה להביא הורים לקונצרטים של הילדים. הם לא הבינו למה זה כל כך חשוב. אני אגיד לך יותר מזה, אני אספר סיפור שאברהם, שאת מכירה, אז הוא ניגן סולו עם התזמורת הפילרמונית בהיכל התרבות. כל ילד אחר בקונסרבטוריון, לא רק שההורים שלו היו באים. סבא, סבתא, דודה. סבא, סבתא, דודה, הדודה השנייה מצד האבא של האבא, כל המשפחה, כולם היו מגיעים, אחד התרבות. את לא רוצה את כל המשפחה, כן? האמת שכן. כן, הייתי מאוד שמחה. זה מדהים. אז אני אספר לך שאברהם אמור לנגן סולו בהיכל התרבות בתל אביב, 2,000 איש בקהל, ואני מתקשרת לאימא של אברהם, ואני אומרת, תקשיבי, זהו, אנחנו נוסעים לתל אביב, לזה. ואני לא זוכרת מה היא אמרה לי, יש לי עבודה, יש לי זה, אני לא מצליחה, אני לא יכולה. לא בגלל שהיא לא רצתה. היא לא הבינה בדיוק מה זה אומר. אז אני אומרת לה, לא, פוסיקה, את באה, וגם האחים של אברהם באים. אין פה בכלל, בכלל, בכלל שאלה. בסופו של דבר, כמובן שהיא הגיעה עם האחים של אברהם. היא בכתה. מהרגע הראשון של הנגינה ועד הרגע הסופי, כולנו בכינו. התרגשות, זה וואו, זה גם... אבל אחרי 3 שנים של האירוע הזה, היה לאברהם רסיטל סיום של הקונסרבטוריון. ובזכותה, כל המשפחה שלו הגיעה. היה מפוצץ, היא עשתה אוכל לכמויות אתיופי, אנחנו כולנו שם, היה פשוט מדהים. ואני חושבת שהשינוי הכי משמעותי זה שהם כבר מביאים את האחים. רותי, אחות של אברהם, היא לומדת בזכות אמא שלה ובזכות אבא שלה. מאמן. וזה שינוי מאוד משמעותי. מאמן. זה כבר זהו, זה כבר שלהם. אתם דיברתם גם קודם על הנוכחות של ה... לא רק של הילדים, אלא של המשפחות בקונסרבטוריון. מה מאפשר את הנוחות הזאת? וכמה אתם מאפשרים, לא רק שיבואו וינגנו, לא יודעת מה, מוצרט, האם הם מביאים את עצמם גם מבחינה תרבותית? אני זוכרת שפעם שאלתי, אני חושבת את אברהם, שאלתי את אחד הילדים אם הוא רוצה לבחור שיר להרכב, שיר אתיופי. הוא אמר לי, אבל אני ישראלי. הוא לא כל כך ידע מה אני רוצה. אז אני אומרת את זה... הוא ידע מה את רוצה, הוא לא רוצה. כן, בדיוק, בדיוק. אבל אני אומרת שהילדים הרבה פעמים רוצים את הכינור או את החליל, כי זה החברים שלהם. כן. אבל אנחנו, לכל אורך השנים, היה לנו חשוב לרווח של כולם.
שכשאנחנו עושים אירוע, איזשהו קונצרט, או קונצרט, עשינו לאורך השנים קונצרטים גם שקשורים לפרויקט, ככה, עם כל מיני הרכבים ותזמורות, תמיד הבאנו מוזיקה אתיופית מסורתית, תמיד הבאנו איזשהו הרכב, נגן, כי רצינו להעשיר את עצמנו. אז אני רוצה לקראת סיום לשאול שאלה כלכלית. קונסרבטוריון זה עסק יקר. ואנחנו 15 שנה ואתן מספרות שעדיין כל שנה נכנסים ונכנסות ילדים וילדות לקונסרבטוריון. איך אתם עושים את זה מבחינה כלכלית? מאיפה? וואו, זה הקטע הקשה. והפחות, לרגע אנחנו צנחנו. הגיוס כספים זה סבל, זאת המילה, אין לי מילה אחרת. אבל בלי זה אנחנו לא יכולות לתת לילדים האלה שום דבר. כלומר, הכל מושתת על המלגות. וזה מלגות גם ללימודים שלהם, זה לפעמים כסף לקניית כלי נגינה, לתווים, קלרינט, עלים, קופסה קטנה כזאת של 10 עלים עולה 120 שקל. הם מחליפים את העלים כל הזמן. כלומר, כל הזמן להחליף שערות בקשת, להחליף את המיתרים, זה אינסופי. במרוצת השנים אתן רואות גם קצת הבדלים? זאת אומרת, יש הורים שכן מסוגלים לתת יותר? או שאתן לא מבקשות בכלל? לא, מעט מאוד, מעט מאוד. יש לנו כל משפחה אמורה לשלם 50 שקל בחודש. זה לא קורה. בכמעט רוב המקרים גם זה לא קורה. למה אנחנו עשינו את זה? פשוט כדי שהם ירגישו מחויבות, ירגישו שבכל זאת, וגם זה, אבל אנחנו לא נפסיק לימודים של ילד כי אנחנו לא מצליחים מול המשפחה. מה אתן אומרות לקונסרבטוריונים אחרים, למוסדות אליטיסטיים אחרים שהם נטולי קהילה? כאילו באמת, את נכנסת לחדר, השאלה על שוויון צריכה להיות מי לא נמצא בחדר. יש כל כך הרבה חדרים שהקהילה שלנו לא נמצאת. עבורנו הפרויקט הזה זה מתנה מאוד גדולה. אני מאחלת שבאמת יהיו את הכוחות האלו לעוד מוסדות להרים דבר כזה. אפילו לא כוחות, זה מחשבה, זה לשנות מחשבה. זה לשנות מחשבה, בהחלט, וצריך את האנשים הנכונים גם בשביל הדבר הזה. זה, כלומר, אם זאת לא, אם רותי מייסון לא הייתה פונה לרונית, כרונית, זה לא היה קורה, אין מה לעשות. זה היה בנפשה שזה יקרה. אני חייבת להגיד שזה קרה כנגד כל הסיכויים. אני חושבת שהייתי כבר מתייאשת יותר מהר מרונית. היא פשוט לא התייאשה. כל הזמן היו קשיים בדרך. קשיים ממש עצומים שהכי קל היה להרים ידיים. אבל היא לא הרימה ידיים. היא לא הרימה ידיים כי פשוט הילדים נפלאים. המשפחות מאוד רוצות. פשוט לא יודעות הרבה פעמים איך. צריך לעזור, צריך להראות את הדרך. כשאני לקחתי את אברהם לחזרה עם התזמורת הפילרמונית, נסענו בבוקר לחזרה עם התזמורת, ואני יושבת שם בכלל התרבות לבד, זה חזרה, אין אף אחד בקהל, ואברהם על הבמה, ואני בוכה ובוכה ובוכה ובוכה. והמנהלת של התוכנית הזאת... כמה בוכה, מה? זהו, מה אז בוכה? המנהלת של התוכנית הזאת היא באה ואומרת לי, מה קרה? מה קרה לך? אז אני אומרת לה, לא, זה דמעות של עושר. זה הכל בסדר. אני פשוט יודעת איזה דרך הילד הזה עבר, מאיפה הוא מגיע. ואיזה דרך את עברת ביחד עם הילד. ומה עברנו ביחד, ופתאום אני רואה אותו על זה, ואני פשוט לא הצלחתי להפסיק לפקוט, אבל זה דמעות באמת של עושר, של מה שהוא קיבל, אבל גם מה שאני קיבלתי. אני מה זה מתרגשת להיות כאן. גם אני. זאת מתנה גדולה. רציתי שתספרי לי על עצמך, ואני יודעת שהסיפור שלך נושק או קשור גם לסיפור של בטא בגלגוליה השונים. עליתי במבצע משה בשנת 1985, וכשעליתי בעצם, רוב חיי התחנכתי בפנימיות עד שסיימתי את הלימודים שלי. ולאחר מכן התחלתי את הלימודים שלי באוניברסיטת חיפה. בשנה הראשונה הייתי במכינה,
ושמעתי, לפני שהגעתי לאוניברסיטה, על להקת מחול. ומאוד מאוד התלהבתי, כי ראיתי שפה תנועתית אחרת לגמרי. היא לא דומה למחול האתיופי, היא לא דומה למחול או לריקוד פופ שאני מכירה. וזה היה לי מאוד מאוד קוסם. ואחרי חצי שנה אמרתי, אני אלך לראות מה קורה, כי החברות שלי כבר היו בלהקה. נכנסתי, ואני רואה אותם זזים בחלל, ומדברים בשפה שאני לא מכירה, וזה היה לי מאוד מאוד מעניין ויפה. אבל באותה תקופה הייתי בן אדם מאוד מאוד מופנם, מאוד מאוד ביישן, ובהפסקות פשוט ישבתי, היה שם טופים, ג'מבה, טופים מאפריקה, והתחלתי לתופף, ולאט לאט נכנסתי לעניינים, ופתאום זה תפס אותי. וואו. ולאט לאט הפכתי להיות בין הסולניות של הלהקה. הלהקה הזאת הופיעה המון בארץ, בחול, בפסטיבלים, היינו בכל רחבי אירופה, בארצות הברית המון. בשלב הזה הסדר העדיפויות כבר השתנו, ואני מאוד מאוד נמשכתי לתחום המחול, אפילו יותר מתחום האקדמיה. ומאוד מאוד מאוד נכנסתי לתוך זה מבחינה רגשית, מבחינה פיזית, ובהתנהלות היומיומית שלי הייתי ממש מסביב למחול. וגם בזכות זה חשוב לי לציין שחזרתי למקורות, כי בתחילה של הלהקה הזאת הם נאחזו המון בתחום של המחול המסורתי האתיופי. ובכל השנים של ההתבגרות שלי, אני מאוד, כמו כל בני נוער, ניסיתי לברוח מהתרבות, כי חשבתי שככה יקבלו אותי יותר בחברה הרחבה, כן, הכללית הרחבה, ושכחתי כמעט לדבר את השפה, ולא הקשבתי למוזיקה יותר, והאוכל, וכן הלאה. וברגע שהתחלתי לרקוד, הרגשתי שאני מתחברת מחדש, והתחלתי להתעניין, ממש עשיתי ריסטארט והתחלתי לחקור את התרבות, את המחול, את המוזיקה, התחלתי לשאול שאלות את אמא שלי, ללכת אפילו לבית כנסת אתיופי וכן הלאה. וברגע שלמדתי וחזרתי לשורשים, הרגשתי המון המון ביטחון, המון המון שלמות והשלמה, מי שאני, מה שאני. ובשלב הזה החלטתי בעצם אחרי הלימודים באוניברסיטה, אני רוצה ללמד מחול ולחנך את הדור של הקהילה שלנו הצעירים, לחזור בעצם לבית הבא של ההורים. הייתי ילדה מופנמת, נכון? אנחנו גם קצת מכירים את זה, אני לא מכירה אותך, אבל העניין של המופנמות, אפילו יש לי תנועת גוף שמתכנסת פנימה. איך עושים את המעבר הזה מלהיות מופנמת וסגורה לתנועות שאני ראיתי ואני כאילו נדהמתי, כאילו אין גבול בכלל איך שאת רוקדת. איך עוברים את הדבר הזה? וקצת דיברת על זה, אם את יכולה עוד טיפה להתעכב, מה זה עושה בפנים המקום הזה החדש? ברגע שאתה יוצא מאזור הנוחות שלך, ואתה מחפש רק את המקום הזה, אתה לא תתקדם ולא תעשה שום צעד בחיים שלך. עצם העובדה שבחלל של המקום הזה, של התנועה, הייתי צריכה לעשות איזשהו מהלך, זאת אומרת, הייתי צריכה לעמוד ולרקוד מול החברים שלי בקבוצה, משהו שבשום אופן לא הייתי יכולה לעשות אותו לפני כן, והייתי צריכה לגבור על האתגר הזה, פתאום אתה מקבל איזשהו כוח חדש, ואז אתה, עוד פעם, יש לך אתגר חדש, ואתה כאילו בעצם עובר את המשוכה הזאת, וכל פעם אתה מתחדש, וכל פעם אתה נפתח, ומתעצם, וגודל, וגם הביטחון שלך בהתאם. מדהים, מדהים. אז זה הזמן אולי לחבר, שאלתי קודם על גלגולה של בטא, ואני יודעת שאת מנהלת עכשיו את בטא, נכון? אז קצת תספרי איפה בטא התחילה. חלק אמרת קודם אמנם, אבל בואי, ואיפה אתם מצטלבות עוד פעם. אנחנו ב-2005, אני ועוד שני רקדנים ורות אשל, ברגע שנגמר הקשר עם האוניברסיטה, אז אנחנו המשכנו, רצינו מאוד מאוד להמשיך את ההרכב. עברנו לנווה יוסף בחיפה, איפה שבעצם
נמצאת שכונת נווה יוסף, ששם יש המון המון מהקהילה, וחשבנו שזה המקום הכי נכון, זאת אומרת שזה יהיה הבית שלנו, כלהקת, מחול, עכשווית, שגם שואבת את ההשראה שלה מהמחול האתיופי, שתהיה ממוקמת באמצע השכונה. מהר הכרמל, נכון? בדיוק. מהמגדל השן לשכונה. כן, כן. ושם בעצם גם רקדתי במשך כמה שנים טובות. הופענו המון בחול והמון פסטיבלים בארץ, עד שבאיזשהו שלב רצינו להפוך את זה למקצוע, להפוך את זה למשהו שאנחנו מתעסקים איתו ביום יום, ולא כמשהו שהוא ליד, במונחים של הכנסות וכו' וכו', שזה ברמה של תחביב. אני אומרת תחביב כי אין לנו מספיק משאבים כלכליים להפוך את זה למקצוע. ולא יכלנו לעשות את זה במסגרת בטא, כי התמיכה והתקציב היה מוגבל. אז עזבנו את בטא והקמנו להקה אחרת. כל הרקדנים, עם מישהו שהוביל את זה בשם חיים שירן. זה עבד שנה, לא היה לנו שום בית, לא היה לנו שום תמיכה כלכלית, לכן זה בעצם נעצר. וברגע הזה הבנתי שאני כדגה, כאומן, לא יכולה להמשיך בלי המחול, לא יכולה להמשיך בלי היצירה, לא יכולה להמשיך את החיים בלי התנועה. וואו. וחשבתי, מה אני עושה עכשיו? מה עושים? איך מתחילים מחדש ובאופן עצמאי? בתקופה הזאת הייתי מלמדת בני נוער ביוקנעם, מחול אתיופי. וביקשתי מהמתנס, זה היה בתוך המתנס, אם הם יכולים לתת לי את החלל כדי שאני אוכל לעשות חזרות באופן עצמאי. ובשלב הזה החלטתי להקים להקה בנפרד, זאת אומרת, הצעתי את זה לחברה שהייתה גם כן בלהקה, והתחלנו את דרכנו כעצמאיות, בלי שום תמיכה, בחלל הזה. ואחרי שנה, אחרי שהתחלתי להופיע, רות אשל ראתה את אחד המופעים, והיא מאוד מאוד אהבה. ולכן היא ביקשה ממני לנהל את להקת בטא, זה היה ב-2013. ומאז אני בעצם מנהלת את הלהקה. בעצם באיזשהו שלב שילבת פרנג'ים, פרנג'יות, למחול. מה הייתה המחשבה מאחורי זה? באותה תקופה היה מאוד קשה למצוא רקדנים מהקהילה שלנו שבתחום המחול המודרני והעכשווי. היו כן רקדנים שהיו מעוניינים במחול המסורתי. בסקסטה. או, כן, בסקסטה, בהיפ-הופ וכן הלאה. משהו שהוא היה פופולרי, אז הם היו יותר בעניין. וראיתי שיש להם חיבור אפילו טבעי למחול הזה. וגם זה יוצר איזשהו גשר בין התרבות האתיופית, בין הקהילה האתיופית לקהילה הרחבה יותר, דרך הרקדניות. וכולם יכולים לרקוד מחול אתיופי. זה לא צריך להיות רק לאתיופים וכדומה. האמת שראיתי את ההופעה של הקבוצה המעורבת, האתיופית והפרנג'ית. נדהמתי לראות את תנועת הכתפיים של הפרנג'יות. כי הרבה פעמים שבאים להסתכל עלינו, הם רואים את הכתפיים שלנו והם עושים תנועות מצחיקות. כאילו אי אפשר שאחרים ירקדו, יעשו את התנועות האתיופיות. ומה שאתם עשיתם, בדיוק מה שאת מתארת, תנועה זה שפה, ושפה כולם יכולים ללמוד. נכון. זה מדהים. אז בהקשר הזה אני רוצה, דווקא בזכות זה שיש לך פרספקטיבה של שני עשורים, ואת כולך מושקעת בזה, ואנחנו מדברים על המקום של הקהילה בחברה. מה התרומה שלך, של בטא, על כל גלגוליה, לתרבות בכלל? אני חושבת שהתחום הזה של המחול העכשווי, הוא נמצא במרחב האליטיסטי. עצם העובדה, עצם הנוכחות שלנו, עצם הקיום שלנו, עצם הפעילות והעשייה שלנו, היא מעוררת איזושהי הכרה, איזושהי מודעות שאנחנו קיימים בחברה, שאנחנו נמצאים ויודעים לעשות דברים
ייחודיים, מעניינים וגבוהים ברמה מקצועית וכו'. ברגע שסיימתי את הלימודים, בעצם התחלתי ללמד בני נוער, ילדים ונשים, ובעצם את המחול האתיופי, כדי לחבר אותם לעצמם, לשורשים שלהם. זה בעצם התרומה הישירה שלי, כי הרגשתי את החשיבות של זה, שזה כאילו בא בצורה וירבלית, הרבה יותר קשה ליישם אותה. שזה בא דרך הגוף ודרך המוזיקה, אז השינוי בא מבפנים והחוצה, וגם בצורה הטבעית. ואני ראיתי מה זה עושה לילדים. אני זוכרת שבהתחלה שבאתי אליהם, אמרתי להם שאני הולכת ללמד אותם מחול אתיופי, אמרו לי, לא, אנחנו רוצים ללמוד היפ-הופ, אנחנו רוצים ללמוד דברים שהם יותר פופולריים. מקובלים. מן הסתם, כן. אמרתי להם, לא, אנחנו הולכים ללמוד מחול אתיופי. ואני ראיתי איך זה התבטא בגוף שלהם בהתחלה. החוסר נוחות, המבט, התרועת השפה, ממש בגוף שלהם שלא מרגישים נוח לרקוד מחול אתיופי. ורק לאט לאט התחילו להיפתח, ושהתחילו להופיע, והמשפחה ראו את המופע, והקהילה רחבה ראתה את המופע, וקיבלו את הפידבקים החיוביים, אז התחילו קצת להשתחרר ולהיפתח. מדהים. וזהו, זה... מדהים, את אמרת, לא מרגישים נוח לרקוד מחול אתיופי. כן. זה חיבר אותי, לא מרגישים נוח להיות נוכחים. נכון. המסר המאוד חזק שאנחנו לא שייכים, אנחנו לא מכאן, אנחנו לא מקומיים, אנחנו שונים. הדבר הזה בנה שכבה על שכבה של זרות אנחנו כלפי עצמנו גם. אז לרקוד ריקוד אתיופי במרחב של פרנג'ים, במרחב לבן, זה אשכרה להיות נוכח והכי נוכח שיש. ומפה אני רוצה לשאול אותך על מה שדיברת קודם, על ההכרה, על ההנכחה וההכרה. שאלתי אותך מה... מה זה עושה? אז אני יודעת שזכית בכמה פרסים. כן. מה? בעיניי זה הכרה הכי גדולה, כן? כן. זכיתי בפרס ב-2018 ליוצרים צעירים דרך משרד התרבות. זכיתי לפני ממש כמה חודשים דרך הפרס, דרך הקרן הישראלית החדשה. וגם תעודת... של הקרן החדשה לישראל. כן, לישראל, כן. סליחה. ותעודת הכרה מחברת הכנסת פנינה, היקרה שלנו. אז זה מאוד מחזק ונותן לך איזשהו דרייב, איזשהו דלק להמשיך במה שאתה עושה. אני שומעת על ההתפתחות שלך אישית דגה בשני עשורים, ועל כמובן על ההתפתחות של בטא, שזה מדהים. זאת אומרת, היכולת שלכם, מה שתיארת, לחדור לתוך התרבות הכללית ולהיות חלק ממנה וכולי, מרשים. מצד שני, אני מודעת, אלא אם את מתקנת אותי, למאמצים או לקושי או לאתגרים הגדולים מבחינת תכלס, מבחינה כלכלית, מבחינת משאבים. אם הייתי נשענת על העניין הכלכלי, זאת אומרת, אם הייתי תלויה בזה, אני לא הייתי עוסקת במחול, כי... גם, כן, תראי, זה עולם קשה בפני עצמו. ולמרות שגם התמיכה הממסדית היא לא גבוהה, היא לא מספיקה ולא מספקת, אני בכל זאת מחזיקה את הלהקה עם השיניים שלי, כי אני יודעת כמה היא חשובה לי, לקהילה, לנו. ללהקה, והיא כל כך ייחודית בעולם, שאני לא יכולה לשחרר אותה. מדהים. ואני מקווה שיום יבוא ואנחנו נקבל איזשהו פידבק מהבחינה הזאת, גם, את יודעת, מהממסד ובכלל. אינשאללה. אינשאללה. אמן, אמן. אני חושבת שאנחנו לקראת סיום. ויראו את הסרטון הזה בטח הרבה אנשים מהקהילה, אחים ואחיות שלנו. אני בגיל שלי צריכה להגיד גם ילדים וילדות שלנו. מה את בעצם אומרת? מה המסר שלך? וואו. הכי חשוב ללכת עם האני שלך, לפני הכל, אוקיי? אז זה אומר שאתה שווה לכולם. ואחר כך הג'נדר והדעת והתרבות. ולא להתחיל, זאת אומרת,
אני אתיופי, ואז זה כאילו מהשוני, מהשוני. זה האקסטרה, זה היופי, כל הצבע, כל הדעת, זה היופי, זה האושר שיש בחיים בעצם. ולא להיות תלוי שאנשים אחרים יסללו לך את הדרך, אלא אתה בעצמך צריך לסלול. אף אחד לא יעשה את זה בשבילך, אלא אתה צריך להביא את השינוי עבור עצמך. יאללה, לך על זה. ברור לי לגמרי שאם אנחנו לא מביאים את השינוי, זה לא יקרה. היום אני בעמדה, יכולים לעזור, אבל אנחנו הדבר עצמו. אנחנו השינוי עצמו, ואנחנו צריכים להביא את השינוי. אני ממש מודה לך על הדיוק הזה שעשית לי כאן. תודה רבה. תודה רבה רבה, שולה. מה באמת. אני חייבת לשתף אתכם במשהו. באמת באה אליי איזה מישהי, רגע לפני פסח, באה אליי בסופר, בהיסטריה. איזה מזל, אני רואה אותך. המנקה שלי עזבה אותי רגע לפני פסח. בואי, אני אתן לך כמה שתרצי. בואי. ולמה אתם עושים את זה תמיד? אז אמרתי לה, גברת, אני הייתי באה בשמחה, אבל פשוט אני לא יכולה בלי בירקו הקטן, את מבינה? אז תביאי גם אותו, אני אשלם לך כפול. אז זהו, באמת, בירקו הקטן הוא מאסטר בניקיון אסלות. כאילו, הוא שלגר, הוא כזה פיצי, שהוא צולל לתוך האסלה עם המים ומחטא את האסלה בזז, אחר כך יוצא בזז, עם פתק וגבר את האסלה נקייה. אבל לבירקו הקטן נמאס לדאוג לתחת של הלבנים, החליט לדאוג לתחת השחור והקטן שלו, נרשם לקורס טייס. חג שמח. כן, דני. לא, דני. כן, דנו. לא. וי, אפרופו שלמה המלך? יואו, בחיי, אני חושבת על זה עכשיו. תחשבו רגע אם מלכת שבא לא הייתה בורחת עם ארון הברית, אה? כולכם הייתם כאן שחורים. תחשבו על זה, ביבי שחור לא היה צריך להשקיע מלא בסגול, בנט שחור לא היה, הכיפה הייתה יושבת לו אחלה בחצי אפרו, סתיו שפיר ג'ינג'ית שחורה, ליצמן שחור, מירי רגב שחור. בעצם למירי יש את הגוון. כן, דני, לא דני. כן, דני, אני אומרת לכם, כל הדברים ההזויים קוראים לי בסופר. כן, דני, לא דני. אני הולכת רגע לסופר, כן, דני, לא דני, לקנות לחם. מגיעה לקופה, רואה ששכחתי לקחת את הלחם, כן, דני, לא דני. רצתי, הבאתי את הלחם, עמדה לפני אישה מגדל אייפל, רוחב כל הילון. אמרתי לה, גברת, תני לי לעבור, זה התור שלי. לא עונה. גברת, זה התור שלי, תני לי לעבור, שלי אותה, שלי את הקופאית. לא עונה. אז עברתי אותה, פתאום אני שומעת אותה מאחור אומרת, חבל הביאו את אלה לכאן, חבל לא השאירו אותם באפריקה, כולם בבונים. עכשיו, להגיד דבר כזה, ליד אישה תקועה, זה כמו לשים גפרור בוער במאגר דלק של תשובה. היד שלי הלכה לשיער שלה, הורידה אותו לתוך העגלה שלה. סובבה, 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 סובבה. הגברת קיבלה פרצוף של גבינה 9% עם נגיעות של אבקת אפייה, ביצי חופש וקפה שחור. אני בבון, אני, אה? אני בבון? איך אחותי הייתה אומרת על זה? כשימה שלך, טעם אותי. כן, דני. לא, דני. כן, דני. יו, אפשר לשאול אתכם, אתם בבית? אני נראית בבון? אימא לזה... וואי, נאוריי, אתה רואה את התגובות? אומרים שלא. אתם מרגשים אותי ואני ממש אוהבת אתכם, באמת, אתם מדהימים, אפילו ש... חצי מכם בטלפון ולא בדיוק צופים בי, ו... עוד איזה רבע מכם, זה צפייה בטח בכפייה, ואני יודעת שיש ביניכם גם שוטרים סמויים שנמצאים כאן וצופים בי, כי אתם נמצאים בסדנאות נגד אגרסיות, וחלק מהסדנאות אתם פשוט חייבים לראות תיאטרון אתיופי, ועם כל זה אני מעריכה אתכם.
I'm Diana Lipton. I teach in the Bible department at Tel Aviv University, where I chair the Academic Steering Committee for the Orit Guardians MA, a new program in which Ethiopian-Israeli students and interested others study the sacred texts of the Ethiopian Jews. It's been my privilege to be a member of the organizing team for this conference, jointly run by Hebrew University and Tel Aviv University, and generously sponsored by the Morris and Rosalind Goodman Family Foundation. Special thanks to Shawna Goodman for representing her family here tonight. The starting point for our conference was the 30th anniversary of Operation Solomon, when in May 1991, 14,000 men, women, and children came from Ethiopia to Jerusalem, a name which for Ethiopian Jews evokes the whole land of Israel, not just the holy city. A few weeks ago, I watched a BBC film on YouTube about Operation Solomon. The film, Saving the Forgotten Jews, is only 6 years old, but I must confess that to me it seemed as if from another century. By the time I'd watched it, we'd been working on the conference for several months. I'd spent that very day on location in the gardens of Beit Hansen, formerly Jerusalem's leper hospital, where Amit Dekel filmed the three extraordinary interviews and conversations you've just seen. Watching the BBC film in this context was for me a shock. It's full of international diplomacy behind closed doors, collapsing regimes, last-minute transfers to foreign bank accounts, covert military operations, wealthy industrialists with political influence and strategically located offices in Africa and the Middle East, and massive planes landing in remote desert locations. A few seconds of the opening scene will give you the idea. In 1978, a letter arrives in Israel. It sparks a modern exodus. The BBC told a fascinating and inspiring story, but so not the story of Operation Solomon that we came here together to tell. The people who are the focus of our story appeared in the BBC film as silent, huddled masses. They could not tell us how they risked their lives for a dream which they fulfilled only with extraordinary courage and determination. And there was barely a hint of the strength and resilience, the tremendous capacity to cope with crisis, to move forward in the face of indescribable loss, and to adapt to unimaginable new circumstances that they'd acquired on their journey. It's this that we heard about tonight from Yaffa Tegegne, whose beloved late father, Baruch Tegegne, made this treacherous journey himself while blazing the trail for thousands of others. And from our excellent keynote lecturer, Dr. Shelly Engdau, who joined an early meeting of the conference planning team to share constructive and affirming perspectives that influenced us greatly as we planned this conference. No doubt, many viewers reached the end of the BBC film without thinking too much about what happened next. That's the way the story was told. Our conference starts where the film left off. How did the men, women, and children who left Ethiopia enter and become a part of Jerusalem? Tomorrow, we'll address that question in more detail. Tonight, we chose to spotlight two areas, higher education and culture. Considerable preparation went into the powerful half-hour film in which advocate Shlomit Bukaya, CEO of the Association for Ethiopian Jews, interviewed four students, two from Hebrew U and two from Tel Aviv University. In consultation with the organizing team, Shlomit came up with 24 probing questions to frame the discussion. She barely made it to question four. As you saw, the students wanted to talk, among other things, about the racism, discrimination, and low expectations that they faced in Israeli universities. An advantage of a Zoom conference is that it has an afterlife. It can be viewed on YouTube and other venues in its entirety and as component parts. I hope that this film will be shared widely and viewed and discussed in many different contexts. We all need to learn from what these students have to say. We must all double down in our attempts to do better.
Turning to the culture section of the conference, we learned a lot from two wonderful interviews with civil and human rights activist and educator, Dr. Shula Mola, about the different ways that people who came from Ethiopia to Israel went on to contribute to their new country. Lena Nemirovsky and Ronit Berman, co-directors of Hasadna Jerusalem Music Conservatory, told us how children of Ethiopian descent become stars in perhaps the most elite of all cultural genres and the one furthest from their own experience, Western classical music. This was illustrated par excellence by Abraham Tarifa, the first graduate of Hasadna's special program for children of Ethiopian descent, who we've glimpsed playing solo violin with the Israel Philharmonic. Abraham is now studying at a prestigious classical music conservatory in Berlin. But at the same time, we heard and saw what happened when the amazing 11-year-old Britannia was invited to bring a popular Ethiopian song and the dance movements that went with it into the conservatory. Sheer magic. Ethiopians were not the first immigrants to Israel who were strongly encouraged to leave their heritage at the door. The same happened with the immigrations from North Africa and the Middle East. But the tide has turned, and the lives of so many of us here are enriched by culinary, musical, artistic, literary, liturgical, and other contributions from those cultures brought to us so often by the now adult children of the generation who left. It's been immensely important tonight to hear so many, many reverberations of that theme, the power of returning to your roots. It's a theme that seeped out between the lines of Tehila Yeshayahu Adge's brilliant tragicomic monologue for the Hulageb Theatre Ensemble. Contemporary dancer Dege Fader spoke about it so movingly in relation to the vital importance for her and her dancers of traditional Ethiopian dance. And Teje Daniel delivered a variation on the theme when she explained her decision to return to university to study the Orit, the core sacred texts of the Ethiopian Jews. From Ethiopia to Jerusalem, they came bearing gifts. Let us join and support them in the next stage of their journey as slowly but surely they continue the process of unpacking the gifts they brought. Thank you so much for joining us tonight. We look forward to welcoming you back tomorrow to part two of this conference. In the meantime, good night from Jerusalem.